אוקיי. אם כך, שנתחיל. אם כך, הוא בהתאם לזו, איפה אלון? אלון הוא תמיד איתכם. אני מסתכל על המסך השני לשנייה אחת ואתה מופיע. מה, אתה קוסם? זה כל העניין הזה עם הרקעים של דיסקורד, שלא עושה איבוד תמונה כמו שצריך. דווקא איבוד תמונה שלו הוא די טוב. נכון, לא הייתי פה באמת. הלכתי דקה ועזרתי. זה לא ראיתם. עזרת אבל בתזמון המושלם כדי לגרום לי להישמע מוזר. זהו, אז גם... אלא, אתה תמיד נשמע מוזר. גם אתה שחר. יאל, אני לא יודע אם שחר מסתכל על הצ'אט כל הזמן. אני לא. זהו, אז אתמול אכלתי בערך פיצה שלמה. שמילא פיצה זה רעיון לא טוב, אבל לאכול אחת שלמה במכה אחת זה כנראה לגמרי רעיון לא טוב. מה? למה לאכול פיצה זה רע? ממתי לאכול פיצה זה רע? כי זה המון המון פחמות. וזה ממלא לך את הבטן, ולפעמים זה עושה רע בבטן. יותר גרוע מזה, הטעות הראשונה שלי הייתה להזמין פיצה. הטעות השנייה שלי הייתה לבחור פיצה מק אנד צ'יז. והטעות השלישית שלי היה לאכול את כולה. רגע, אכלת 8 חתיכות פיצה? זה הייתה פיצה בערך 3/4, קצת יותר גדולה מאישית. ואכלתי 5 חתיכות מהן. לא יאמן, מאוד לא חיים סדך. איך לעשות את זה? יכול יותר לאט, ערן. ערן, כשאתה יודע שאתה מריץ משחק, תאכל משהו סטנדרטי, תאכל סלט. לא, לא, הוא פשוט צריך לאכול יותר לאט. זה היה זה, אתה אוכל יותר לאט, אתה מבין הרבה יותר מהר שאתה שבע ומפסיק לאכול. כן, אמרתי, סליחה, הטעות השלישית הייתה שבמקום להניח את המגשי פיצה על האי ולקחת כמה חתיכות בצלחת, שמנו את כל המגש פיצה לשולחן. טוב, ככה לומדים לעתיד. יפ, חוץ ממה שאכלתי פה איזה קערת אפונה, אכלתי פיתה וכמה אגוזים היום. למה אכלת קערה? למה אכלת פיתה? קערה הייתה עשויה מהאפונה, שחר, לא שמעת? וואלה. סבב שסגרנו את הנושא. שמע, זה דווקא מעניין, אולי אני צריך לפתוח כאן איזשהו עסק. כן, זה כמו מרק ולחם. כן. לאכול קרה זה כנראה גם יותר מדי פחמות. יכול להיות, אבל לפחות אין לך כלים לנקות אחר כך. זה לא דבר רק. תלוי כמה יסודי אתה. טוב, אז... הפעם הקודמת היה מאוד דחוס מבחינת כמות הדברים שעשיתם. כי אנחנו מספיקים הרבה. כן, אנחנו... מה קרה? פגשנו את הגברת דסטיני ועשינו לה מספר בחינות ובדיקות של לראות שהיא באמת לא תמות לנו בשנייה הראשונה כמו שיכול לקרות הרבה מאוד מהיצורים החיים. אין לנו שמות לקבוצה, נכון? זה היה איזה פול ניוטרל ועכשיו אין לנו פול ניוטרל. אנחנו כן, פול ניוטרל, לא? לא, טרו ניוטרל. אוקיי, אבל עכשיו זה כבר לא. טרו ניוטרל. אוקיי, אז לראות אם... עם העובדה שאנחנו עשינו כל כך הרבה בגידות וסוכנים כפולים של כל מיני פאקשנים שונים במבוך, אנחנו עדיין באמצע. לא לכאן ולא לכאן. אוקיי. נשמע סביר. אנחנו, אז כן, אנחנו צריכים להציג את עצמנו כטרו ניוטרל. Welcome to טרו ניוטרל. אוקיי, אז רצינו לבדוק אם את טרו ניוטרל מטריאל. כן. תעזרי לי ילד יתום, ואז תבדדי במלכה. לא, זה כזה פלאדין וורלאק. כן ולא? כן. בסדר, מאוד מאוד. לעשות טוב תוך כדי לחתום על עסקה עם מישהו מרושע. כן, תוך כל... סטרקס. אם אתם בול, את פלאדין וסלסטיאל וורלוקינים, זה... שור. כן, טוב ורע. אוקיי, אז כן, בואו נמשיך. אז הכרנו אותה, הבאנו את סם מלמטה. כן, לאחר הבדיקה, רגנר הלך להביא חבר נחמד שלו, סם מלמטה, פירק את הדלת בדרך ואמר שהוא ירכיב אותה מחדש עם פאבריקייט, כדי שסם יוכל להיכנס ולצאת. והתחיל לחקור את המכונת חלומות דרים משין. מחדש עם סם בקצב התקדמות מאוד מאוד מהיר על פי השעון של רגנר.
זה... למעלה מטה פשוט... אני לא מתבלבל בסדר. הוא גלגל ממש טוב. אל תעמית מהצלחתו, ערן. כן, באמת, רגנר פשוט טוב במה שהוא עושה. זה שהקוביות אמרו את דברן, לא אומר, זה אומר בדיוק שרגנר טוב במה שהוא עשה. בדיוק, תודה, תודה אליו. אנחנו צריכים להמשיך לעשות את מה שביקשתי ממנו, לגלגל טוב במקום לגלגל רע. ולכן רטו נגיד שהיא דופינג. What? עם ה-headband. You have outside assistance. Well, it's part of me now. אתה רוצה לומר... יש לי מולך. שנייה, אתה רוצה לומר לפורג' קלריק לא להשתמש בציוד? רגע, גם שנייה, אני רוצה להבין משהו. אם מישהו לוקח רטלין, האם זה לא... האם זה לוקח מהקרדיט שהוא עשה את זה? הוא משתמש ב... אם הוא לוקח רטלין, לא. אם הוא לוקח לימטלס, כן. אתה רוצה להשוות את ה-Advent of Intelligence למטאפטמינים, ערן? זה תוסף טבעי, ערן, ה-Advent of Intelligence זה תוסף תזונה טבעי. זה תוסף קסום. זה ציוד שמשתמש בו פורג' קלריק, הקלריק שאחראי על לייצר דברים בציוד. זה מאוד הגיוני, זה חלק ממנו, זה חלק מהאמונה שלו. חלק ממנו. נכון, תודה, תודה. עוד מעט תגיד לארטיפייסר, כן, עוד מעט תגיד לארטיפייסר, not to artifice. נכון. מה, אתה רוצה לומר לי שבתור ארטיפייסר בנית את המכשיר עם כלים? השתמשת בכלים בשביל המכשיר, זה הגיוני שהוא משתמש. ארטיפיסר, ארטיפיס לעצמך? וואי, אם אנחנו נביא ארטיפיסר, הרובוט הזה יהיה in high demand. אולי הוא ארטיפייסר, אנחנו לא יודעים עדיין. במקביל. כן. אברוס הטיל על עצמו, חתם על עסקת ביטוח חיים. נכון, אברוס חתם על עסקת ביטוח חיים, שכנע את רגנר. שיש סכנה גדולה במבוך ואנחנו חייבים להבין מה סקולקין מחפש. שיר ורסטן הלכו להמשיך לחפש אחר החפצים, לעשות קנייה ומכירה. אני שוקל שננסה לחזור לקומה 14. רגע, אבל יש לנו את הדרים משין, בואו נעשה אחד אחד, נסיים את הדרים משין, נלך לתוך ה... חלום של שיר, נפתור לה את הבעיה, ומשם נמשיך. קומה 14. כרגע שיר יחסית בריאה, לכן אפשר לעשות את זה מהר את קומה 14, ואז לחזור. שאני אבין, אתה לא רוצה לטפל בשיר? אני רוצה לטפל בשיר. זה לא נשמע ככה. נכון, כמעט שכחנו. הגריפון הענק נפל על בניין ההנהלה. ורגנר הלך לבדוק את הגריפון. הוא נפל ליד בניין ההנהלה? הוא הוריד חלק מהחומה וקצת בניין. רגנר התחיל לבדוק אותו ואמר לעצמו, טוב, זה פרויקט לזמן אחר. כן, יש לי קריירה מספיק על הצלחת. מה אתה אוכל? חומוס. יפה, בתיאבון. תודה, תודה. אתם צריכים להשיג לי משהו על הצלחת, אבל בדיוק כתב את המטבח, את הכל רטוב. אתם צריכים לקרוא לקבוצה הזאת Dad Jokes Inc. ממש. אוקיי, אז הננו כאן, אז שנתקן את המכונה? כן, שיר ועד. אברוס תלך ללמוד, כי אני לא חושב שאני עוזר, אני עוזר במשהו זה שאני שם? לא, זוז מהדרך, אני וסתם מטפלים בזה. אוקיי, אני הולך ללמוד קסמים אז. למה? יש לך סקיל אמפאורמנט? יש לו חוכמה. בוא תהיה חכם. בוא תהיה חכם. כן, זה לא התחום שלי. אם אתה יכול להכין את הלחץ... אני יכול לעשות דיסינגרייט, אבל לא חושב שזה יעזור. לא, זה בכלל יעזור הבחונה. אנימייט אובג'קט? טוב. קיל איט אאוט. אני יודע, יש לי רעיון למה אברוס יכול לעשות. הוא יכול ללכת, להחליף את כל הדלתות שאנחנו רוצים שסם ייכנס דרכם, בדלתות גדולות יותר עם פאבריקייט. רגע, האמת זה משהו שרציתי לשאול. סם? כן. תגיד,
למה בנית גוף כל כך גדול? אתה לא יכול אולי לבנות גוף יותר קטן וקומפקטי שלרוב היצורים יש, כדי שיהיה לך יותר קל להתנייד? אתה ראית את התולעת הענקית שמסתובבת ליד המעבדה שלי, נכון? כן, אבל לא בהכרח גוף יותר גדול זה מה שיעזור לך נגד התולעת. זה יעזור לי להיבלה פחות. להיבלה פחות? כן. בגלל שתולעת באה, זה שיניים שלה שמסתובבות. אתה עכשיו מסתובב איתנו, אולי יותר כדאי לך לשקול לייצר גוף חלופי שתוכל להסתובב כשאתה איתנו, ואת הגוף הזה לעבור עליו כשאתה לבד, מסתובב לבד. אני מתכן מסובך כרגע כי התמדתי את עצמי בתוכו ולקח הרבה זמן לבנות אותו. אז אוקיי, אז אולי תבנה רובוט נוסף שהוא יעשה את זה בזמן שאתה ממשיך איתנו. סוג של מקביליות, שרדים כאלה. אבל אני לא רוצה להתקע במעבדה עוד כמה חודשים, אני רוצה להסתובב קצת בחוץ. אוקיי, זה הרעיון. צריך לחשוב על זה בהזדמנות. צריך לכתוב את כל המשימות שאנחנו יכולים לחשוב עליהן בפרויקטים עתידיים. תכתוב לעצמך משימות השגת חומרים ובניית גוף קטן יותר לסם. תעשה את זה בתור פרויקט הבא שלך. שור. תבנה את זה עם סם במבוא. שור, אני אשים את זה. אוקיי. אז הרן כבר יודע מה התוכנית הבאה שלך לפרויקט. שור. אז רגע, בוא נראה. אם יש לי כאן איזשהו ג'רנל, אם כן אז אני אשים את זה. אמרנו גוף קטן לסם ומה? להשגת חומרים, אתה צריך לבנות את זה. בסדר, זה חלק מהמשימה הזאת, אחר כך נפרק אותה לתתי משימות. טוב, בסדר, אז שנמשיך עם המכונה. עכשיו 12 לפליים רול בערב, אתם רוצים להוציא עוד יום לעבוד על זה? כן, לא תיקנו את זה עדיין. כן, זה פשוט פרק שיקח זמן. כן, אבל שיר מתה לנו לאורך הדרך. אז עדיף לטפל, זהו, עדיף לטפל בזה, ו... היא מתה רק קצת כל פעם. ערן, אנחנו, כאילו... עדיף לסיים עם זה לדעתי. יש שתי סיבות. אם שיר לא מתמודדת עם העוני, היא לא עולה רמה. ואז הוא אומר שהיא נשארת מאחורינו. מה זה רמה? רמה זה היכולת. אז מבחינת מוטיבציה, רמה פלוס... זה הרבה מוטיבציה להישאר בעיר בינתיים. חוץ מזה שעדיף ל... אני רוצה לחקור את קומה 14. רגנר, תן לי להסביר לך, מה שקורה אצלנו בשל אופן אנחנו מדרגים לפי מערכת שנקראת מער את האנשים השונים, וכשהם עולים במספיק ביעילות שלהם, הם מחשבים כרמה חדשה. מדהים. זה עוד גלדיאטורים, וזה התפתח באופן כללי לתעשייה. הדברים בשל אופן אצלכם מאוד מוזרים. בכל מקרה, עדיף לטפל בזה עכשיו ולסיים זה, ולא כל פעם לעלות ולהעיר ולנסות לעשות חלק, נראה לי. בואו נטפל בזה עכשיו ועד נמשיך. אגב, אני שנייה סוריסת למחשב כי יש כאן קצת התנהגות מוזרה, אז חכו רגע אחד, אל תזוזו לשום מקום. אז דסטיני, בואי נלך מחר לחפש ביחד את הדברים. אוקיי, אז בינינו עוד לא הכנתי מספיק את השלב הבא של ההתמודדות עם העוני, אז זה בכל מקרה לא היה היום. בסדר, בואו כנראה נבנה את זה, נראה שטוב. בואו נבנה שאנחנו מוכנים לזה, ואז אולי נלך נגיד לקומה 14, נראה מה קורה שם כן, ניקח דיווינשן מזה, מה, האם שווה, האם ללכת לשם עכשיו, אוגרי? בדיוק. אוקיי, אז רגע, שיר ישנה? לא. אוקיי. שיר מתיישבת בצורה לא מחשידה ליד המיטה של דסטיני בלילה, וקוראת לה בספר. זה אגב, זה הספר. כן, היא קוראת לה מהספר של התולדות הסקולקינג שהיא לקחה אז, יחד עם אברוס, כדי לדעת עם מי הוא מתמודד. היו היה! קוסם חכם. זה גורם לחשוב דווקא על הקומיקס Looking for Group, אם אתם מכירים. למי שלא מכיר, זה קומיקס שהוא מאוד מאוד כזה פנטזיה גנרי, ושני הגיבורים הראשיים הם תכלס אלף צייר כזה סטנדרטי סטריאוטיפי, סטנדרטי סטריאוטיפי מטומטם, והסוג של הליץ' נקרומנסר שמתעלק עליו. זה היה אמור להיות הווילן.
זהו, אז אני מתאר לעצמי שאתה תולדות דסקולקינג, זה סוג של הסיפור שלו, כזה, איך הוא הולך ומציק לכולם. אחד התנאים שדווקא אני יותר אוהב, סתם אנקדוטה, זה אחד הקומיקסים שבו הוא נכנס לאיזשהו כפר, וכולם עושים לו כזה, הייל, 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 ואז הוא כזה, הייל, טים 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 טים. וואו, תראו מה זה. גלגלתי נקודה אחת מעל מה שהייתי נכשל אם לא, אם שיר לא הייתה ליד דסטיני. וואו. איזה קטע. אז היא לא חמרת. רגע, מה הקשר דסטיני? היא פלדין, יש לה אורה. דסטיני יש לה מיני יכולת מוזרה. פלדין. לעזור לאנשים. שיר מרגישה שיותר נוח לידה, אז היא הלכה לקרוא הספר. היא פלה לו. אז היא מקריאה לסיפור בדסטיני כזה, שיר מותק, את יכולה לסיים את הסיפור בחדר שלך, בבקשה. כן, זה בסדר, תתחיל לישון. ושיר ממשיכה לקרוא לעצמה את הסיפור. לא, היא לא עוזבת, היא נשאר שם כל הלילה. רק שתדעי, את מפספסת את הקטע פה על הכפר של אברוס. אני אשמע על הכפר מחר, אני צריכה לישון. יש אנשים שצריכים את זה לא כמוך, אוקיי? שאלה היא, את מי אנחנו נשכפל? מה? מה? מי אנחנו נשכפל? בגלל סימולקרום, ואני כזה... אתה יכול לשכפל את כולם למעשה, לא? לא, אחד בכל פעם. אני יכול להשיג רק אחד כזה. כן, אבל כתוב על הכסף? תחשוב לעצמך, איזה לחש אני הכי רוצה עכשיו? או מי לא צריך לחשים לדוגמה ומסתדר עם קאנטריפים? או מי היכולת שלו כפול שתיים תהיה מדהימה. נכון. לדוגמה פעמיים פלדין אורה זה נפלא, כי אפשר לפזר את זה על שטח הרבה יותר גדול. או פעמיים קלריק, שיש לו פעמיים דיווין אינטרוונשן. קלריק. קלריקים יותר מדי שתשים ב... מה? אוקיי. לא. איך הגעת? לא משנה. בכל מקרה... יום חדש? יום חדש? כן, 13. 13. אוהו! לונג רסט, כולם. את באה, קיבלתי מידע על איזה... על כמה אנשים בזירת הגלדיאטורים שאולי מכירים קונה ומוכר. אוקיי. בוא נלך לשם, ולהמשיך לחפש את החפצים. אנחנו צריכים שנינו לגלגל ממוצע ומטה כדי להצליח. ממוצע ומטה? כן. שמונה יספיק. אין לנו עוד מה לעשות, קדימה, אב הרוס. כן, אז רציתי להגיד תודה למוברים. ברלנד ואסף קאץ שנרשמו לערוץ, תודה. וואוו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 
קמפוס? אחד היא 20 פלוס 11. אנחנו צריכים שתגלגלי 0 ומעלה. אני אשתדל לגלגל 0. אני אוהב שזה יצא בדיוק המספר הזה. הפוך. זה סלאש בכלל? כן. למה רשום אבריל? כי היא לא בחרה עדיין את הדמות השנייה. תור הדמות שלה. אה, היא באופציות? שמתי לב, אני אחבר. צריכה לפתוח את ה-user configuration שלך, לשחרר את אבריל ולבחור את דסטיני. Let אבריל go! Go. אוקיי, אז בכמה אנחנו עכשיו? מתוך 200, אנחנו ב-177, 217. אוקיי. מתוך 200, אז... יאללה, יאללה, גלגלי די 20, סומכים על המזל שלך. מה? אל תאכזבי אותנו, אלה. איזה מזל? זה הצליח, כן.
זה 2D12 עכשיו, לא? כן, 2D12 פלוס 1. הלו. וגלגל את זה גם? אם את רוצה? תזכירו לי מה חיפשתם? Ring of Spell Storing. לא אמרנו שנגמרו כבר האלו? מה? לא, אמרת שהמטטים נגמרו. לא, אמרת שנגמרו המטטים. כן, ערן, אני שנייה אגרור את האנטרי הרלוונטי. טמפ נוטס, הנה. למה רק כשאני גורר משהו זה שם את כולם ואז פתאום... יש פעמיים את טמפ נוטס. בכל מקרה יש בטמפ נוטס את החפצים, עם החישוב של המחיר שאמור להיות כולל המחירה. ועל המחירה אנחנו לא מקבלים הנחה, אני מניח, ערן. לא. אז יופי. האמת זה יוצא שנפסיד יותר. 14%. אוקיי. אז זה העלות הסופית של החפץ. אמרנו שמחפשים את כולם ביחד, זה למה אמרת לנו. זה העלות של Ring of Spell Storing. לא, עשינו סכום של כולל החפצים שמוכרים ומה שלא מוכרים, ערן. רגע, אז... לחיפוש, אתה לא זוכר לפני שני פרקים? אז אני לא זוכר. אתה לא זוכר. זה מה שכתוב? כן. אז, אבל חפץ עושים אחד אחד. אמרת שנעשה אותם ביחד. כן, אבל עדיין אתה עושה אחד, נסיים אותו, ועובר לשני. לא עברנו כבר את ה... עברתם את המטרה של 200, שזה Ring of Spell Storing. אז למה גלגלנו לכולם ביחד? לא גלגלתם לכולם ביחד. אז למה אמרת את זה? מה? What? לא הבנתי. זה גם 200. כל מה שהעניין היה זה לעשות כבר לכולם את החיפוש ביחד, אז זה דיברנו. אתה לא... זה לא עובד ככה. אני לא יודע איך זה עובד ככה, זה לא עובד ככה. אז למה עשינו את החישוב של הכסף? אני גם לא יודע, כי בדיקה כסף העלות יכולה להשתנות. לא, עשינו חישוב של הכסף, לא משנה. צריך מחדש לחשב את הכל. אולי זה בשביל לדעת מה סדר גודל. לא, לא צריך לחשב מחדש את הכל. אני אחשב. מה אברוס ורגנר עושים עם היום? רגנר ימשיך לעבוד על הדרים משין ביחד עם סם. אוקיי, אמרתי לך פעם קודמת סמיטולס באינטליג'נס. כן. כן, אז אני לפני זה אני קודם כל מטיל enhance ability to enhance my ability. זה רק שעה. ואז... אה? זה רק שעה. כן, וכמה זמן לוקח? יום. אוקיי, אז אני לא אעשה את זה, אני פשוט... אתה יכול לשרוף 8 קסמים. כן, זה מה שעשית פעם, זה מה ש... יכול לדעת. 8 קסמים? נראה לי קצת... אנחנו מצפים יום שלם להישאר כאן בעיר? כן. אנחנו לא... אנחנו... ברגע שאתה מסיים את החלק הזה, אנחנו יורדים לקומה 14. זהו, דסטיני ושיר כבר... פעילו אותם בחיפוש חפצים. אוקיי, אני לא עתיד את זה 8 פעמים, פשוט אזרוק את זה ונקווה לטוב. אז אם סם עוזר לך, אז הוא ישתמש באינטליג'נס שלו. ואתה יכול לגלגל עם פלוס קוף 6. מעולה. אז 1d20 פלוס 1d6 פלוס אינטליג'נט נטו, נכון? לא, אינטליג'נט ופרופישנסי, נכון? כן. מעולה. אינטליג'נט זה 4. פרופישנסי... איפה אני רואה את הפרופישנסי?
רגע. אה, אוקיי, אז פלוס 8, נייס. 23. אוקיי, זה עוד הצלחה. וואו! נייס. רגנר בסמארט. אוקיי. זה היה יום שלם. אז אוקיי, אז המכונה מתוקנת, אפשר לעבוד? לא, אבל אתם מתקדמים. Fair enough. עבור, אז אני מניח מבלה את היום עם הספר לחשים שלו. אני עוד מחקר שאני יכול לעשות, אז אני פתיד ללמד קצת. עבור אוסן ספלבוק, סיטינג און אטרי. שחר. כן. אז תשים את הספירינג של הספל סטורינג עליך בינתיים. מעולה. ספירינג. אוקיי, ואת זה מכרתם, אני מניח את כל האבנים. דבר ראשון, רביב פייב ולהעביר זה למישהו אחר? לגמרי. רגע, דבר זה מסוגל לאחסן דברים שדרושים קומפוננטס כאלו? אני מאמין שכן, אתה פשוט מבזבז אותם. כמו שצריך לתוך הטבעת. כן, אתה מבזבז אותם בעת ההטלה, לפי מה שאני יודע. אני לא רואה פה הגבלה. מצחיק, אבל אני לא חושב שאני יכול להוסיף לעצמי אקוויפמנט כשאנחנו בגיים פוז. אתה יכול, מה פתאום? כן? לא יודע, רגע. שכחתי איך זה עובד כאן, אני לוחץ מיליון פעמים על הפלוס, פתאום אני מסתכל למטה... New weapon. מיליון שורות. כן, והוספתי נשקים גם, כן. הוספתי את זה גם במקום הלא נכון. Give me a second. תכנס על הזכוכית בגדלת ותחפש את הריגל ספר סטורי. אוקיי, אז ב-14 יורדים למבוך. דה. כן? אוקיי, אז אני צריך את כל החבר'ה בקומה 14. לפחות ננקה את המקום הזה ואז נוכל לזה. טוב. דסטיני, יש לנו שם איזה מישהו שמאוד מאוד לא אוהב אותנו. תהיי מוכנה. לא אוהב אתכם באיזה מובן. תנסה להרוג אותה. אין בעיה. אוקיי. אין בעיה עם זה שינסה להרוג אותה. פשוט הרגנו לו את הצבא, כי הצבא סירב לתת לנו לעבור. אתם... עושה מצור על אנשים, על צבא. אתם נכנסים, אתם יורדים דרך השער או דרך דרך המנהרה? כן. 25. למה זאת אומרת? השער, לאיזה קומה הוא מוביל לשם? יש לשם שער מקומה 12. אלון 12 זה? 12 זה רק הבחורה, הכהנת. הכהנת. לא, זה... 12 זה המינוטאורים, לא? 12 זה המינוטאורים, והדראו. כן, זה השער של, זה השער של המינוטאורים. כבר אין מינוטאורים. כבר אין מינוטאורים. אז כל מה שצריך זה שאברוס, קדימה, תיגע בזה ותפתור את המבוך. מה? אתה לא זוכר? אתה נכלל... לא, אבל יש לנו דרך קלה יותר להגיע לשם, לא? יכולים להגיע ל-11 בקלות לדעתי ופשוט ללכת. או 13. אפשר גם לקפוץ ישר לקומה של סם ולרדת למטה. כן, למה לא לקפוץ לקומה של סם ומשרדת? כן, זה לרדת דרך המנהרה. זה כזיק סם גדול מדי כדי שאני אשגר אותו מעבר לתולעת. הבנתי. סם, אתה בעייתי. סליחה. רגע, מי יותר טוב, מי כאן הכי טוב בלפתור מבוכים? אני. טוב, אז קדימה, תקלע את עצמך במבוך. לפחות תבקש איזה ברכה של מורדין מראש, אולי זה יעזור לנו. מה אחלה ברכה של... זה סייב של אינטליג'נס, לא? אז אני לא חושב שהברכה תעזור. למה? הוא יכול לברך אותי עם הברכה. זה כל אחד תקוע לבד, אז זה שלך. כל אחד תקוע לבד.
אבל אני אשמח לברכה בכללי של מורדין. Other kind of bless. There is other bless that you can give me. מה אתה עומד לעשות? לעבור במבוך. צריך לעשות intelligent saving. בואו תעזור לברכתו של מורדין. אתה מדבר... אוקיי, sure. I will bless... Wait, one second, let's see if I have it today. אוי, לא, אין לך בלס, איזה מין קלריק אתה. שור, אני לא אוהב את. רגע, נסתכל על פריפרד. לא, אני בעיה שאתה אין לך בלס. קורה שאין בלס. אנשים לפעמים לא מכינים דברים. לא, לא, דווקא אין לי. נסתכל לך על פריפרד. לא חנתי בלס, אני קלריק בליי. אז אל תעשה לו סימן לקרום, אין לו בלס. No, no bless for you, young man. אני מניח שאף אחד אין פה, אין לו סייב יותר גבוה מ-9. למה? לאינטליג'נט. לא. מה אתה צריך לגלגל 14? כמה זה כבר יהיה קשה? תגלגל כמו שחר ואלה. גלגל טוב פשוט. כמה התולעת הזאת נוראית? הנה. לא כזה. זה מבוך, זה תולעת! אם הוא ירוץ מספיק מהר, סם יכול להגיע בקלות לקומה 14. לא. למה? זה מסובך. למה? כי... זה תולעת? אבל בשביל זה הבנית את הגוף. נו, אברוס, תיכנס למבוך וזהו. כן, אבל אתה יודע, זה שאתה יכול לשרוד דקירה, זה לא מה שאתה רוצה שידקרו אותך כל הזמן. תגיד, למה התולעת בכלל תאכל אותך? היא לא יודעת שאתה עשוי מתכת או שהיא אוכלת גם מתכות? אתה ראית אותה? ראיתי. זה לא אומר שאני יודע מה היא אוכלת. מה אתה חושב שהדבר הזה אוכל? התולעת הזו נראית כמו לוחם משוגע בזירה, הוא עושה פשוט, מתוקף את כל מה שלידו. אתה ראית שהיא אוכלת... סיין ככה מסתכל ככה, ועשית את ראש לידך, ועשית את הצד השני וכזה. לא, היא נראית כמו תולעת עצומה עשויה ממתכת. אז היא לא אוכלת בשר. אז מה היא אוכלת? לא, אם היא לא אוכלת בשר, למה היא תוקפת אותנו? סתם כי היא יכולה? אולי היא מגנה על אזור? אולי היא מתוכנת את זה. לא, היא תוקפת כל מקום. אבל כל מקום שבאזור שלה. כשהלכנו על הפלטפורמות, היא לא יצאה מהתעלה לתקוף אותנו. טוב, לא יודעים. טוב, יאללה, אברוס, תיכנס למטה. בכל מקרה, אברוס, צא לדרך ואתה מקבל צ'אפחה מהגמד. דבר ראשון, כשאתם יורדים למטה בקומות, אתם רואים שכוח אפור הגיע עד קומה 12 באמת, אבל כשאתם רוצים להגיע לכיוון השער, שנמצא באזור של הדראו, הם לא שם. הם נראה שהם בכוונה מותחים גבול בינם לבין ה... מבצר שלהם. שחר, אינסביליטי. אינטליג'נס. אברוס. שור, שור. אינטליג'נס סייב או אינטליג'נס צ'ק? אני בטוח שזה גם סייב וגם צ'ק, זה אינס. אני בודק. אני לא בטוח. צ'קס. רק צ'קס, בלבד? כן. טוב. אל תעשה את זה. No, I will not. יאללה. אברוס, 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 אברוס. שמור על עצמך, אברוס. אם אתה תלך, זה רק אני והרובוט המוזר הזה. והגמד ובנו. היי, יש לך בהם גמדים? לא, אתה בסדר, פשוט אני אשמח לחברתו של האלף גם. הוא גבוה בניגוד אליך. מה, זה ההבדל הכי ברור ביניכם. הבדל מאוד ברור. תגידו, ההורן אוף דה אנדלס מייז זה עדיין אצל... וואו, איזה בסה. שיט, זה היה שימושי. לא אמרנו אבל שהם לא זמן במבחים? לא, אבל זה בכללי חפץ נהדר, לזמן עוד... אבל אף אחד אחר פלו... כן, הדמות אחת... שיר משתמשת. כן, אבל נתנו את זה לאבריל. אהה. אהה. אהה.
לזמן מלא לוחמים. כן, זה ממש יעיל לזמן לוחמים, ראינו את זה. טוב. לא, אין לי איזה משהו. כן, אז יאללה. אתה עדיין כאן? כן, אני אגע בזה בשביל לפתור את המבוך. גלגל אינטליג'נס סייב. שיר אומרת חצי דקה. לא חצי דקה. האמת ש... היא מנחשת. זה מה שאני גם מנחש כמה זמן ייקח לו. כן, אז לדסני זה חדש. כל אנשים מסתובבים, כל השאר מסתובבים סביב אברוס כזה, נו, תיגע בזה, תתעבור, אתה היחיד שכנראה יכול לעשות את זה כמו שצריך. הוא נוגע בשער, שתלך אגב להגיע אליו, היה צריך לעבור דרך סוג של שתי שורות של שילדי מינוטאורים. הוא נוגע בשער, וסוג של כמו קורה קשיחה נופל על הרצפה, ואתם רואים אותו סוג של נאבק בחלום, כמו כשהם נלחמים במטריקס או מול פרדי גור, כזה... רגע, יש לי את הפלוס 4 של אבריל או לא? לא, לא שם. לא שם. זה לא נחשב. זה לא נחשב שהגוף שלו בדווח, טוב? And you take... Did you roll this thing? Roll this thing. Didn't roll the thing. אתה לוקח משהו. רגע, אולי כתבתי זה לא נכון. מה אתה לוקח? אולי זה פרס. ה! Take 6 psychic damage. לא יודע למה זה מגלגל דרך דסני. וואי, איזה כמות רצינית לאברוס. כן, זה אני לא זה. למה יש לי קונסנטריישן? לא יודע למה יש לי קונסנטריישן. 10%. ברק, ברק, ברק. תגלגל סייב שוב. Oh, thank God. למה הוא ספר איזה קונסנטריישן צ'ק? כן, אז אברוס נאבק בחלום למשך כמה שניות, ואז הוא מתעורר, והשער נפתח, ואני מוודא שהמפה הזאת היא מסונכרנת. ואתם ממהרים לעבור דרך, ומגיעים... כן, איך שאנחנו ממהרים ואנחנו לא נשאל אותה, תגידי! ועכשיו הקטע המעניין הוא, אני צריך לגלגל קוף 4 בשקט. ואתם תגידו לי מה הסדר כניסה. שיר תלך יחד עם דסטיני. מה? שיר תלך עם דסטיני קדימה, תראה לה איך זה הולך. בואי, תראי. רגנר יהיה קו שני. אז... ועשה מאחוריי. אז שיר ראשונה, אחרי זה דסני, אחרי זה רגנר, אברוס וסאם. אז דסני got the wild card. Let's see what's your destiny. כן, אז אתם רואים את הסמל הזה, ו... רגע להיזכר מה זה אומר. אנחנו לא יכולים לפתוח אותו כדי לראות. אז קחו את זה. אפשר לראות. Where is my rune things? Rune deck? לא, לא הטבלה. בכל מקרה היא צריכה לגלגל D2, לא? כן, צריכה גם לגלגל D2. אלא תזכרי את המספר הטוב. לא שאני זוכר מה... קורומבוס, קורומבוס, אוקיי. נראה לי זה המספר הרע. זה המספר הטוב. זה הצד הגבוה של 1 קוף 2. אז... דבר ראשון, כשאת עוברת דרך השער, זה מרגיש כאילו באמת משהו נדבק אלייך, מתעלק אלייך. זה אולי מזכיר לך דברים שחווית בעבר, ואז כשיוצאת מהצד השני, אז שיר יכולה לראות שכשהיא יוצאת מה... דבר ראשון, אחרי ששיר עוברת, אז היא רואה את הרונה מופיעה במעבר, בשער, זאת אומרת, היא יודעת שדסני הולכת לחטוף את זה,
וכשיוצאת יוצאת החוצה, אז היא רואה שהמים כמו, מים שבשאר כמו סוג של ג'לו נדבק אליה, והיא קצת צריכה להיאבק כדי לצאת מזה, עד שזה משתחרר. אני לא יודע אם נתקלתם ברון הזאת בעבר. לא. זה כאב? ואני אגיד לכם מה קורה עם זה כשזה יהיה רלוונטי. אוקיי. לא נראה לי שאני צריכה ללמוד איך לעבור בשערים האלה שלכם. לא, זה... זה לא שלנו, זה של החור שאחרי פה. כן, את חטפת אחת מהרונות של אלסטר. עכשיו, זה כאב? לא, זה היה כזה דפיק ומגעיל. זהו. קצת מהכרה? לא. את לא מרגישה? מה קורה לכם? שום דבר רע. את לא מרגישה שמשהו החמיר. אין לך שום דבר רע? לא. אז יופי, אז קיבלת איזושהי ברכה. בוא נגלה מהי, אם את יכולה לגלות מהי. אם את לא מצליחה להבין עכשיו, אז לא נורא. זה נראה לי בדרך כלל עובר אחרי איזה יום יומיים, אלא כן זה משהו מיוחד. כמו הגובלינים. אוקיי, טוב, כנראה שזה כלום. ראיתי את הגובלין הקטן שיש לנו ב... אחרי שם, האין שלנו? כן. אני חושבת שכן. אז הוא הופיע מהשאר והוא משרת מישהי שהייתה איתנו בבחה. כן, אז אתם חוזרים למערה שהרספה שלה מלואה בפטריות ירוקות ועננה של משהו ירקרק מרחפת פה. ויש גופות מבוטרות של קרן קרולר זו לרצפה. קרן, בואו נתקדם ביחד. בואו נגיד להם שבאנו שוב לבקש מעבר דרך הבסיס שלהם. אוקיי, let's go. זה ביטל לי את הקיצור דרך לאוטומטיק פאפים. אז תגדיר אותו מחדש. כן, בינתיים אני אניח את עצמי כאן שזה מספיק מתקדם. אני רואה שהענן עדיין כאן. הענן עדיין כאן. בואו נראה אם אני יכול לבטל אותו. כן, וגם נעבור לתצוגה של ה... וזה... No effects currently happening. It's not there? It doesn't exist. אני בגדול מחכה לכולם לפני ששיר יוצאת מאחורי הסלע, אבל בואו נגיד לך בינתיים אם רואים את זה או לא. כן, אני עדיין רואה ענן עשן, אבל הוא... עכשיו רואים דרכו. לפחות זה. יש. כן. מחכים לכולם. זמן שמחכים שאומר... אבורס, אתה מגיע? סם, תגיד, כמה חזק אתה? הייתי צריך להתחיל. כמה חזק הוא. איפה אתם? מספיק, בניתי את ה... אנחנו כאן. בניתי את הגוף הזה עם... לעבור דרך דברים. יופי, אז קרות לי הרגליים, אני יכול לשבת לך על הכתף כאן בזמן שאנחנו הולכים. למעלה, כן, תעלה עוד. I guess? השיר מבקש ממנו עזרה ומטפסת לו על הכתף במקום ללכת. טוב, אני רואה את שיר. למה להתאמץ כשאפשר לו? אינר? איפה אתה? אלא אני מזכיר לך ששכחת את האימפ מאחורה. יש לך בכלל שליטה על האימפ? הוא היה שם? הנה גם זה שיש לך שליטה על האימפ. אני... כן, you are owner. אני... הלך לקחת אותו. Contingency זה רמה 6, נכון? אי אפשר לשים בטבע. או, תראו, יש כאן דברים לבנים, שכתוב כפול 2 ומשולשים. זה להתעלם מזה, זה לא באמת קיים. לא, זה שם. בואו איתי, אני רואה משהו. כן. רגנר, שכחת מה עשינו פה פעם קודמת, אנחנו צריכים לבקש יפה. כן, הדלתות פתוחות, אתם רואים בפנים עדיין יש ערימות של פסולת מתכת ולפידים מאירים את החדר.
טוב, קדימה, בוא נתקדם. אני שנייה אוספת את העין. אני לא יכולה לראות אותו, אלא אם כן זה של דסטין. אתה לחזור את כל זה. כמה לא אחראי מצדך לשכוח ככה את האימפ. הוא אונר שלו, אז... היא לא יכולה לשגר אותו פשוט? כן, את יכולה פשוט לשגר אותו, תגררי אותו מהסרגל אלייך. אלון, אתמול, האם אברוס הסכים להשתמש בספל, בפיינד פמיליאר כדי ששיר תוכל להחזיר את מלודי? או, נכון, אתם יכולים עכשיו להטיל... אתם לעשות את זה אתמול? אין לי בעיה. אתם יכולים לתת לי גם פמיליאר בעזרת הטבעת. זה פמיליאר? שור, why not? קח פמיליאר. עליי. חכה יום למחרת, אני צריך לעשות לזה attunement, אלא אם כן נעשה short rest באמצע. attunement זה שעה, שיר אני אומר עשתה את זה אתמול בערב. היא גם ככה מחכה למלודי שתחזור לה כל הזמן. שיר תישאר על הסטפ של סם ותבקש ממנו להישאר קרוב לרגנר ואברוס ואחרים, שהם יהיו מוכנים לקרב. אני אחכה לשורט רסט הבא, אני אעשה attunement לזה. רגע, אתה הכנת את עצמך לקרב עכשיו או לא? שאלה מעניינת. אני תמיד... לא, לא עניין של לחשים, עניין של להחליף ציוד. אתה לא צריך את ההנדבט אומיטלג' את הקרב. ברור שכן. שיותר טוב לקרב. כל עוד אנחנו לא נלחמים באליטידים, אתה לא צריך את ההנדבנד. תראו, אני תמיד רוצה את ההנדבנד שיהיה עליי. ככה זה גם עוזר לי לגלגולים של סקילים. זה עוזר להצלות, זה עוזר לגלגולים של רליג'ן וכאלה. נראה לי אני אעשה את זה חלק מהדמות פשוט. מה שאתה רוצה. אוקיי, אבל היה לך עוד משהו שנראה לי השתמשת, האבן הזה של הסקילס, לא? של הגוד לארץ. אני לא אטיון את זה יותר, לא. אז, אוקיי. טוב. לא דאג, אני בסדר. יש לי גם נחשים לקרב. בגלל ששיר נמצאת על הכתף של רקס, היא יכולה לראות מעבר לערימה, ויש שם מה שנראה כמו גמד, אבל... אני רואה, זה אמור לעבוד? כן. אבל יש לו זקן בוער ושיער בוער. הוא לא לובש חולצה ומאוד שרירי. נתקלנו ביצורים האלה. אתם רואים את התמונה? שאני צריך לשלוח. כן. אוקיי. אנחנו רואים אותם. זה נראה כאילו האור שלו עשוי ברונזה. כן, והוא מחטט בערימות פסולת. אוקיי. אז תופק, תופחת על הכתף של סם. סם, הם היו ליד המבנה שלך. וכאלה אחרים, אתה יודע באיזה שפה הם מדברים? כן, העסקתי חלק מהם, אני לא מכיר אותו. הם בדרך כלל מדברים איגנן. את רוצה... שיר, את רוצה לדבר איתו? אני יכולה, אבל סם שיכול... כן, קדימה, בוא נדבר איתו. סם, אתה יכול פשוט לתקשר? אתה יכול לבק לשאול אותו אם אנחנו יכולים לעבור מפה לקומה מתחת? חיטן. אז... כשאתם שואלים אותו את זה, אז הוא ככה מסתכל לכיוון ה... הוא לוקח כמה צעדים קדימה. ואז מתרכז מאוד לכיוון הגמד הזה, ואז שיר יכולה לראות את הגמד ככה מסתכל לכיוונכם, והם בוהים אחד בשני לכמה שניות, ואז הוא כזה ממשיך ללכת, נכנס למסדרון והולך צפונה. בוא נמשיך בינתיים אז. טוב, שיר יש לך טנקס בכל מקום. סבבה. אני אסמל את זה בשפות. נכון, מקרה זה הפרעה שיש. שיר, את רוצה ללכת קדימה? כן, סם, בוא נלך מקדימה. זהו, אז כשהגמד הזה הולך, אז סם אומר, שאלתי אותו אם אנחנו יכולים לעבור, אם אנחנו יכולים להיכנס, אם זה מפריע למישהו, ופשוט גנח לכיווני והלך. טוב, אז נעבור מהר לפני שהוא חוזר, קדימה. לא, אנחנו צריכים לחקור את הקומה, אנחנו לא עוברים פה רק. אתה רוצה לחקור פה? טוב, אז בוא נתחיל לחקור, לא נורא אם מקסימום נצטרך להיפטר מגמדי אש. כן, אנחנו חוקרים את המקום הזה, זה לא עניין של אני רוצה רק לעבור פה.
אז אתה רוצה שעכשיו נתחיל צפונה? איפה שיש את הלהבה הענקית שם? למרות שזה אמור להיות כנראה באזור יותר פחות נראה לעין, אבל בוא נתחיל צפונה ונפס משם. ערב שיר, תשמחי לשמוע שיש התקדמות במכונות החלומות. מגניב, שיר תוותר על הלכת על סם ותתקדם לבדה, אני אוריד לעצמי את הגובה ל... לא מאמין שיקח עוד הרבה זמן עד שהיא תעבוד. כן, אז פה עדיין יש אכלס שלושה תותחים ממלאים את המסדרון מצד שמאל. צפונה מכם יש ערימה ענקית של פסולת מתכת, ובאמצע המסדרון, זה פשוט קבור באמצע ההצטלבות של המסדרונות, ועל הקירות יש לפידים שבוערים ובוערים. וזהו. ממנכם יש חדר, ומי שמסוגל לראות פנימה רואה המון מיטות. זה כמו שאת רואה פה, הצבא. הורדתי את הדמויות, אבל יש מרחץ דמים על הרצפה. כן, אז ביקשנו לעבור והם החליטו לתקוף אותנו, אז הטלנו על מצור. ככה נראה מצור. זה ככה נקרא תוצאה של מצור אחרי שהם החליטו לא להיכנע ולא לאפשרנו לעבור. כן, הם היו מאוד לא הגיוניים. מרשים, מרשים בהחלט. הם העדיפו לאבד את כל הצבא. טוב, אמרנו ש... היינו מעדיפים שזה לא יגיע לזה, אבל הם לא ישרו לנו הרבה ברירות. היינו, אם לא היינו עושים את זה אז, היינו עושים את זה עכשיו, כאילו. הם לא... אנחנו לא יכולים לתת לסקולקינג להמשיך להסתובב חופשי. שנבדוק את הדלתות כאן? לא, אמרנו שנצמד לשמאל, לא? או, כן. אני, רן, אני אחפש דלתות סודיות כזה. בין לבין כזה קצת כזה בקירות. אוקיי. אבל הם סודיות, נמצא אותם. תגיד לי אם אתה יש לזה רלוונטי. יש לי פה משהו מוזר עם המוזיקה? יכול להיות. מצאתי פה מסדרון מוזר. כן, בואו נעשה פאוז שם. רגע, זה מסדרון עגול. כן, יש מסדרון שנפתח דרומה, הוא נפתח לתוך חדר שהוא בנוי כמעגל עם כיפה כתקרה, כיפה בגובה 20 פיט, ונראה שהוא ריק לחלוטין. יש פה עוד אחד, אולי יש פה עוד סאונה? יחס לחפש. חדר ריק לחלוטין, זה מוזר. לא הספקתי אפילו לזוז. כי שיר מצאה משהו מעניין. אפשר לקרב אותי? אפשר לקרב אותי רגע? לא, שיר מצאה משהו מעניין. רגע, טוב, קדימה. למה זה לא הדליק את האפקט? אין מודל שמאפשר לנו לעשות מובס גרופ, ואז לעשות אלגיישן למישהו לזוז את כולם? לא, אין דבר כזה. כולם צריכים לזוז באותו זמן או... או הולכת לאיבוד. כן, זה כזה, אני כזה... 50-30-40 פיט מאחורה, בלי לדעת. אברוס פשוט רואה את האנשים כזה כמו גליצ'ים במשחק מחשב. רגנר פשוט רואה את שיר צועדת לתוך מלכודת כנראה. כן, רגנר הולך אחרי שיר ו... היא עוברת במסדרון הקטן שמחבר בין שני החדרים ובין החדר הבא שהוא נראה פחות אותו דבר, ואז 10 פיט על 10 פיט מהרצפה, פשוט פוף, מלאים בספרקלס, ואני רוצה שתגלגל לי wisdom saving throw. זה שיר, זה מעניין. וזה לשיר יש פרופישנסי. האם הפעם זה יצליח עם הפרופישנסי, כי יצליח רק פעם אחת למרות הפרופישנסי? לא, ה-DC הוא 20. אילם, מה דיברנו על הגלגל? טוב, דיברנו על זה. אתה גם היית צריך להוציא 14 ונכשלת בפעם הראשונה מקודם. בסדר. I'm preaching, not saying I do what I said.
אז עכשיו אני רוצה שתגלגל לי קוף 10, נותן לך לבחור. אוו. איזה כיף, קונפיוז'ן? מה? לא, לא קונפיוז'ן. You will see? 4. 4. אוו, 4 זה נהדר. נשמע מאוד רע. What does it mean? כולנו מתים. שיר הופכת ל... שיר הופכת לאבוליס. שיר עולה רמה מיידית ומטילה רמה 9 סקורצ'ינג ריי על רגנר. אז יש הבזק של חלקיקים שמלא את כל החצי מסדרון, וכשהוא נעלם, במקום שיר עומדת שם ג'לטנס קיוב. שיר! אני יודע מה זה היה הקסם הזה? גלגל ארקנה. שור. אני יכול אני לגלגל? גם? אני יכול... 23. אני יכול לספר לך מה זה היה כנראה. אתה ג'לטנס קיוב, אתה לא יכול לספר לאף אחד כלום. טלפתיה. שיר is now ג'לטנס קיוב. And you have the intelligent capacity of a ג'לטנס קיוב. And you are hostile to all creatures. טוב, חברים, היה נחמד להכיר את שיר. רגע, אני רוצה לעשות את זה ככה, אני חושב שזה לא נכון. שאלה אם הארקנה של רגנר של ה-23 אומרת לו משהו. That's a good question indeed. ארקנה 13. לא, לא זיהית את זה. 23. מה 13? אני רואה 13. זה היה האינישטיב של הרקס. סליחה. 23. That was a polymorph. משהו פה פילמרף אנשים. אוקיי. אברוס! כן! דיספל דה צ'יט. רק תגלגלו יוזמה ובואו נתחיל. אוקיי. קדימה, גלגלתי את המספר הענק של מינוס 2. Let's go. טוב, אוקיי. אוהוואל. אם זה פולימורף, יכול להיות שיהיה יותר קל פשוט להשמיד אותו. היי, אלא, את בחרת פלדין מבוסס דקסטריטי עם סנטנול שילד. תתמודדי עם אינישטיב גבוה. בפער מכל האחר. יפ. אוקיי, כן, בטח שאני מגיבה מהר. אני רצה לתוך החדר, רואה שיש שם קובייה. אני חושבת לעצמי מה לעזאזל קורה כאן ו... And I killed the monster. לא! היא הופכת הקובייה לשתי תיבות. יש לי בעיה לזוז. למה זה לא זז? נתקעתי בקיר כי... אני מבין שהשקעתי יותר מדי בדקסטריטי ולא מספיק באינטליג'נט. אני am very smart, אני רצה לסכנה כי אני לא מפחדת ממנה. I'm smart very very. ויש לי מינוס באינטל. אני את התיאור של האביליטי משחק. בוא נתחיל עם משהו חמוד. מה יש לך שחמוד? אלדן פלאס? חמוד. רגע, את בקשר טלפתי כולנו, נכון אלה? כן. אם כולם רוצים. אז... טוב. ירית כאילו? תקף. כן, זה אלדריש בלאסט, יש לך עוד שניים. אוקיי. טוב. התחלה טובה עם הגלגול הזה. אתה בטוח זה חושב את הקריטי... היא גלגלה כל כך נמוך? זה היה 10 פלוס 6. כן, זה... גלגול נמוך פשוט, סבבה. למה יש לי מולטיפלייר לדמג'? מה זאת אומרת? יש לי choose the multiplier for the damage ואני יכולה לעשות כפול אחד. תתעלמי מזה. זה פשוט, זה עזר בשבילי בעיקר. אוקיי, וזה היה? זה הראשון מתוך 3. צריך עוד פעמיים לעשות את זה. אני לוחצת שוב על... אוקיי. אבל זה היה אמור להיות... רגע. פורסט קריטיקל? לא. שיר לא פרליזד.
והיא לא בחמש פיט ממנה. לא, זה עושה אוטוקריט משום מה. אוטוקריט. תחזיר אז נחזיר, אני אוסיף לשיר 10 HP. לא, אני אוסיף אותך להיט. בסדר, תעשי את האחרון. למה הוא עושה אוטוקריט? אנחנו לא יודעים, מתי שתגלגל את האחרון ותבין את זה בין התאונות. כן, אוקיי. תעשי זה. אני אוסיף שוב 10 חיים למה שאני... אוקיי, 29 זה עדיין בגדר היכולות. רגע, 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 הבונוסים פה גם קצת מוזרים לי. כן, יש להם פלוס 13. הוא מוסיף את שניהם. למה הוא מוסיף את שניהם? אמרנו לו לא להוסיף את שניהם. זה מוסיף את הבונוס של הפלדין והוורלוק ביחד? כן. אני אוהב את זה של... רגע, אם על שיר היה טונגס, זה לא אומר ששיר בתור קיוב עדיין יש לה טונגס? Yes, but you don't have enough intelligence to speak. אז שיר אומרת, אז אתם שואלים איה. אאוץ', אאו. אוי לא. אוקיי, אני עושה unequip ופשוט נשאיר באמת את הרוד ותשתמשי בדבר הרלוונטי כשצריך. אוקיי. עוד משהו? לא, אני אעצור. להבין מה אוסף אותו קריט. יכול להיות שזה משהו כללי, אז רגנר? שור, מה שאני אעשה, כי לא בא לי לבזבז דברים על זה, אני פשוט אטיל... רגע אחד, אקשנס... כן, טול דה דד. היא בצורה שלא הורדנו לה כלום. כן, הורדנו לה קצת. אוקיי, אז שיפט. ויזדם. נורמל. נו! בונג! ורגנר פשוט הולך אחורה עם המגן. אברוס, דיספל דאט. ראית שזה לא סופר אפקטיב. כן, זה לא סופר אפקטיב. בסדר. אני השתעשעתי ששיר שמרה על אותם רזיסטנס שהיו לה לפני הפולימורף, אחרי הפולימורף. זהו, זה באמת, זה לא אמור להיות ככה. זה לא אמור להיות ככה? לא. כן אמורה לחתוך עוד 11. כן. אז אני אוריד 11 נוספים. רקס, אתם רואים אותו רץ קדימה, הוא כבר, במקומות כאלו הוא כבר דאג להרכיב את החרב. אבל... הוא לא יכול להתקדם מספיק בשביל לעשות משהו כזה ואין לו... זה מה? כן, הוא פשוט ירוץ קדימה ויחפה עליכם. רגנר, זה קסם רמה 9. כאילו שאני אעשה על זה דיספל די נמוך אבל אני יכול לנסות. כן, אז הוא רץ קדימה עם חרב שלופה ותור אברוס. אתה צריך להאמין בעצמך ולהגיד לי את זה קודם, שאתה נותן לך גיידנס. כן, אוקיי. או, מה הוא עושה לו אברוס? שיר בחיפוש. לא רואה פה את האויב. אתה צריך להתקדם יותר. אני חושב שיש לי עוד התקדמות. אפילו זה אין לי. הלכתי עכשיו... 35? כן, לא אחר. 15. אין לי עוד, זהו, יש לי עד פה. יש לך 50 פיט, לא? לא, יש לי 30. אתה לא יכול להגיע לכאן? אתה לא יכול להשתמש עם מטאטה? עשית מטאטה בתיק. למה המטאטה שלך בתיק? אני לא מסוים איתו בדרך כלל. למה לא? הוא לא רוצה את הסטייל של המכשפה באמצע יער. טוב. חבל, אני אתן לך עוד מובמנט. זה מה שקורה בזה. טוב, אני לא רואה את שיר. מה לעשות?
מה לעשות? אין לי שום עוד כסף. תעשה דש ותתכונן תור הבא, I don't know. לא, אני פשוט... אוקיי. כן, אני אעשה, אני אכין טול דה דד. אמרתי כאן. Hostile to have to everything you said. אמרת זהו, אבל לא עברת את התור. לעבור דרך יצור מספיק בשביל הנזק של אינגולף, נכון? זה עדיין צריך, אתה עדיין צריך לכוון למישהו, אתה צריך לעטוף אותו. זה מופיע בתור אקשן? It can enter large or smaller creature spaces. creature must make a dexterity saving throw. אני לא מבין למה יש ג'לוטינס קלוב ואנשים רצים לקראת זה. אז זה אקשן או... זה לא אקשן. אז כן, זה מה שחשבתי. זה פיצ'ר. כי דבר קטן יותר, יותר קל לאכול, רגע. אני כן יכול לעבור דרך. וכשעוברים דרך, וזה עובר דרך הקובייה של סם, אז סם גם אמור לעבור בדרך. הוא יגלגל דק סייב. כן, וגם דסטיני צריכה. הוא לא טוב בדק סייבס. אני אעשה לו טארגט, הייתי צריך לעשות לו טארגט לזה. ואז הוא הצליח. לגלגל גם דק סייב? לא, את אינגולפת, לא נראה לי הצליחה. כן, הייתי צריך לעשות לו טארגט, אז הוא הצליח. כן, הוא הצליח. ודסטני צריכה לגלגל דקסיב. היא צריכה גם אם היא בתוך? כן, היא יכולה לבחור... היא יכולה לעוף אחורה. כן, אם היא מצליחה, היא יכולה לבחור לעוף אחורה. או להישאר בפנים, אם היא מאוד סדיסטית. כן. Access for save, the creature can choose to be pushed 5 feet back or to the side. אוקיי. Saving throw, normal... עכשיו זה הוריד את כל ה-18. רגע, Destiny succeeds, אז היא זזה הצידה, וקיוב חוטפת עוד 18 נקרוטיק דמג'. כן, ופסדופוד זה 5 פיץ, 1d2, לא 1d20. רגע, איך אני דואג שזה הקוב 12? אז... אלט? שיפט. זה אומר סם. נראה לי שלא עשיתי פשוט סם. זה לא, חטפתי את ה-18 נזק. זה היה אחר. זה היה קוביאלנך. זה עשתי אסטרופית. אז אנחנו מגלים מחדש, כמו שצריך. מצחיק, אבל לא היה גלגול יותר גבוה. נכון. דברים כאלה קורים. אבל צריך ל... נכון. והפעם, עם מינוס 2, הקובייה הצליחה. Is 19 war for you? כן, והיא עשתה את כל התור, שיר בתור קובייה. ואתם שומעים כזו צעקת קרב מכיוון הקובייה, כי יש עליה טונגס. יותר סקוויק, סקוויק. מבינים, זה העניין, הם מבינים בראש שלהם. איי, עצוב לאבד ככה חברים בקרב כשהם הופכים לקוביות ואז אין לנו ברירה לא לחסל אותם. זה הפעם השנייה שזה קורה לי. חבר שלך הפך פעם בזמן הקרב. אינסאי צ'ק. שנייה שזה קורה לך. זה מאוד ספציפי, מה? קוויש, זה יקרה פעמיים. אני עברתי כל כך הרבה. רגע, זה אינסייט על רגנר? כן. אני רוצה לראות אם זה קרה לו פעם. היא פול אוף שיט. וואו, זה מאוד מרשים רגנר. זו הייתה בדיחה כמובן. חבל. כן, מה אתה שנייה עושה? איפה Shadow Blade? זה קיוב. דסטיני, תגלה לי מה הסוד שלך. הסוד שלה כנראה... יש לה כנראה אפקט שעושה קריט מודפייר. כן, אני צריך לנסות להבין מה הולך שם. חשבתי שזה מהתוצף של ה... לא משהו, אבל זה לא. ואני אוסיף לזה טאג. אין שום אפקט שאני רואה שעושה את זה. אז היא מרמה, זה ההסבר היחיד. איך אני מרמה? אני בטח מביאה את התוכנות יותר טובה, כן, באותה דרך שהממיקה של איראן הוא 15 בבוסים באופן פתיע. יש לה אפקט של דיפנס, זה הכל. דיפנס? זה מוסיף קריט אוטומטי?
טוב. אם מגדירים אותו לא נכון, אז כן. אני מבקש שתעשי... את ה... איך קוראים למספר הזה? רמה 11, זה 2D8 עכשיו? כן, זה 2D8 נוספים, חסר לך של אש, למה לא גלגלת אותם בגרין פלם בלייד? נוסי מה... עכשיו אני רואה את התוצאה. יופי. זה הוסיף. עכשיו זה הוסיף. יופי. ככה זה מלא זמן משום. אוקיי, הכל עובד. נקסט. סג מאיפה זה מגיע? טמפלי? מה טמפלייט? לא צריך טמפלייט לזה. קפצתי על choose what you will do with the template. שנייה, אין לך, יש לך אקסטרה אטאק. ורן אמר משהו על זה שישר להשתמש בבלייד קאנטריפ ומתקפה. כן. זאת אומרת, יש לך עוד התקפה אחת. אבל זה ירגיל. אופס. מה? אותו לרצתי לחצי. רגע. רגע, זה גלגל לי D8, אז חכה רגע, תרפא את זה, אני אגלגל עוד פעם. חצי על שיפט, אבל לא קיבל את זה משום מה. תור אלה עדיין, רגע. באמת? כי זה מראה לי שזה התור שלי. לא, אני עברתי את זה. אוקיי. סבבה. נגלגל את ההצלה. גלגל את דברים לאט. וואי, למה זה... כך... זה כאילו, זה כאילו קופץ וחוזר לי, כאילו הדמויות קופצות וחוזרות לי. אני אמשיך לסגת את החורה ואני אגיד זה קוביית ג'לי, תתרחקו ממנה ותפגעו מרחוק, אל תתקרבו לזה. ולמה אני לא יכול... זה עדיין התור שלה? כי אם כן, יש לי בעיה ב-UI. משהו מתנהג כמו מוזר. זה כבר עבר עליך, אבל משהו פה כן, משהו נזכר פה. כן, כן, גם לא יכול לזוז. טוב, I'm restarting this thing. אוקיי. קדימה. Restart this thing. אני מאוד מאוכזב ששיר חיפשה סאונה ומצאה קוביות. אתה עשית ריסט גם לאלון. לא התכוונתי לעשות ריסט לאלון. למה ריסטארט את האלון שלנו? לא התכוונתי לעשות את זה. אלון, אתה בסדר? Did you... Did you boot correctly? Did you boot up correctly? אלון לא מבין על מה אתם מדברים. מבין מה אתם מדברים. וואו, אין לי שום תגובות על קומה 14. יש לו את השם של הענקית ששכחתי אותו? ויש לנו את השם של התלמידה של הליסטר, של התלמיד, אני לא זוכר, אתה יודע אם זה תלמיד או תלמידה של הליסטר ששולטים פה אבל לא נראו פה מלא זמן. שאני יכול לומר לך את זה ברגע שאני אזכר בזה כשאני אפתח את הפתקים שלי, כשהשרת יתאם. השרת עלה, ו... יאללה, אז אפשר לחזור. עכשיו אני צריך לאפס את הוויו למקום הנכון. איגרית חי... לא חיה? איגרית. איגרית חיה, נכון? מי? שרצחנו אותה. מי זאת? אף אחד לא יודע על מה אתה מדבר. יומה נוראית, משהו כזה, ההורסת. כן, ההורסת. לא, היא חיה, השארנו אותה בחיים, כן, השארנו אותה בחיים. כן, איגרית ההורסת. כן. ההורסת. אז היא רוצה שתישאר בחיים. זה לא עובד טוב בעברית. יצרנו להם חיים של סבל. יצרנו לה חיים של סבל. היא שוברת, דרך אגב. השוברת. נכון, כי רצינו לשבור את השוברת. להורסת יש צמצום יותר טוב. רגע, נקרא לה גרידה הורסת. טוב, ערן? הורסת הבריאות. כן. זה עכשיו תורי? אני חושב ש... תסני צריכה לסיים. אוקיי, אז כן, כרגע אני רואה שהתור עדיין עליי. סיזו צריך להתאם. הוא לא אמור להיות. כן, כן, תוכל. אוקיי. אבל הוא לא כתב נזק. אז שנייה רגע, אני כבר גלגלתי את הנזק, אני חושב, כבר חטפת את הנזק, נכון? את החמש. לא, זה לא הוריד את החמש, אני הוריד ידנית. אוקיי, אז תוריד ידנית, ואני פשוט אתרחק, ואגיד לכם, תפגעו מרחוק, לא מקרוב, תשתמשו בראש. כן, והנזק של דסטיני לא הופיע על השדובלייד השני.
אני רק רוצה לומר, עדיין לא... כן, כי זה בדיוק נתקע, אבל אז בואו. אז בופת מגלגל את הנזק, נורמל. כן, דיפולט, נורמל, 9. 9, אני הוריד 9. מיינס 9. אין הרקס. סם. סר ורוס רקס. רגע, אני רציתי לארגן לעשות איתו משהו. קדימה, אקזקס צ'יינג' ערן. תן בדיוק 14. למה? נזק. כי אז זה לא יורד לה מה-HP. מה? בול 14, ערן. זה פולימורף, אם אתה עושה יותר מ-15 זה ירד מה-HP של שיר. כן. הבנתי מה אתה אומרים, אוקיי. בול 14 נזק. מאמינים בך, ערן. אז מה שאתם רואים את סם, הוא... כן, הוא פשוט מנסה להרביס לשיר עם החרב שלו. ו... אני רק לוודא שזה אני זוכר כמו שצריך. יס. או, יש לו מולטי אטאק. יס. אז הוא מרביץ לשיר פעם אחת, ומחטיא. או. לשיר פעם שנייה, ופוגע, ועושה 13 נזק. התבייש לך. התבייש לך. ואז באמת איך שזה נראה, זה הוא כזה שולף את היד שלו וככה החרב נשלפת והוא צ'ינק צ'ינק ואז החרב נשלפת לאחור והוא נוגע בקובייה ועושה ברור שזה יהיה קריטי, ברור! הלו רגע! עושה בעדינות! השאלה היא איך זה... לא, היא שיר חטפה את זה בצורת קובייה, אין סיבה שעד מדי ארמור יהיה רלוונטי. אז זה 23 נזק. זה לא אמור להיות קריטי. זה לא אמור להיות קריטי? אני לא חושב שזה אמור להיות קריטי. לא, זה משום מה... זה היה 19, הוא חשיב את זה כקריטי. אולי יש לו קריטי 19 צ'מפיין? הוא לקח קלאס בצ'מפיין? למה לקחו פה קלאס בצ'מפיין? כן, כולם לקחו שלוש רמות בצ'מפיון. ערן, כמה HP להחזיר לשיר? היא הייתה אמורה לחטוף 11, אז 13. אוקיי, נפלא. זה הרבה יותר טוב. רק 10 HP חסר. שיר, חזר! כן, השיר עדיין יש יותר מהמקס HP של אברוס, אז היא מרגישה בטוחה. שיר אומרת, חשבתי שיש פה עוד סאונה גמדית כמו שהיה בקומה 6. זה הזמן של רגנר לומר אם זה בכלל בנוי כמו משהו גמדי. כן, ניסיתי להגיד לך לעצור לפני שהמשכת, אבל... אז אין פה סאונה כמו שיש בקומה של הגמדים? לא. אני, בוא תיתנו לי 10 דקות, אני אטיל דיטקט. אוקיי, בינתיים... שנייה, אני כן רוצה לקחת רגע נוסעת לראות אם אני מסוגל להבין למה הוא עושה זה כל הזמן. רגע, למה לך יש חמישה מתוך שישה צ'ארג'ים אייטם? מה? לחרב של שיר יש משום החסר צ'ארג' למרות שהיא עשתה כבר שתי מנוחות ארוכות ואני די בטוח שזה מתחדש בדון. I don't know. דאסק. כן, זה אמור לחזור כבר. Show button, זה הכל. condense, merge all formula. צ'אט קארדס, נקווה שזה יסדר את זה ו... אוקיי, אז שיר חזרה ואני לא יודע מה זה ואני לא חושב שזה צריך להיות פה, אני חושב שזה הגרין פליים בלייד היה וכן, שיר חוזרת לעצמה. המוזיקה גם צריכה לחזור לעצמה. כן, אז מכה נוספת. למה אני רואה את הדבר הזה? אני לא אמור לראות את זה. ריסורס? מה? אוקיי. היא חוזרת לעצמה, חוטפת קצת נזק מהזץ שסם עשה
הוא מחזיר מיד את החייל קדימה כזה שיק שיק שיק, ואז הוא רואה שהיא חזרה לעצמה ו... מה קרה כאן? אני לא יודע, זה לא, לא יודע, נראה לי כמו שלך שראיתי מטילים בעבר חברים אחרים על אחרים פה. זה קראנו בקומה של הדראו שהפכנו את אברי לסטגוזאו. הוא מסתכל בכיוון אברוס. מישהו הטיל עלייך את הלחש הזה? כנראה שהמקום היה ממולכד. כן, אני מאוד טובה בלמצוא מלכודות. כן. ערן? כן. אני משתמש בפיצ'ר שלי של historical knowledge. When you enter a ruin or dungeon, you can correctly ascertain the original purpose. German, it's builders, בלה בלה בלה. מה אני יודע מהפרפס של המקום הזה, חוץ מזה שהוא סתם עיגול חסר משמעות? למקום הספציפי הזה אין משמעות. ואני אצטרך שתראה יותר מהקומה לפני שתבין מה הקומה הזאת עושה. אוקיי, זה סתם מקום שנועד בשביל להכשיל אנשים. It looks like a dead end, בכוונה... למה אתם יכולים לזוז ואני לא? המשחק נכנס לפוז פשוט. כי אברוס, כי אנחנו קצת יותר טובים. הבן. Detect Magic מגלה משהו? לא. אבל... אני רוצה לעשות investigation בחדר. כן, גרגע investigation. Guidance! אם זה לוקח שש שניות. אני מניח שהחדר כולל גם את העיגול וגם את האליפס הערון, או שהוא צריך בנפרד? אני צריך אלט או יתרון? איך אני עושה יתרון? אלט. אוקיי. וגיידנס אם אתה מאשר גלגול אינבסטיגיישן. אני מבקש את זה לפני. הוא אמר לפני. אמרתי. אמר הרבה לפני. כן? לא שמעתי. בסדר. אז מה שאנחנו רואים זה את אברוס ניגש לאזור הזה, קורע לרצפה, וכזה מעביר את האצבע שלו, ושכבה מאוד עדינה של פיח, או משהו כזה, שכשאנחנו מסתכלים על זה בנקודות מסוימות, אז אפשר לראות שזה מצייר איזושהי תבנית על הרצפה. ואתה יודע שזה היה סימבול. שהפעיל פולימורף על מי שנכנס שם. אבל כרגע... אוקיי, אבל מעברים סודיים ומשהו פה... לא. אבל כרגע אתה רואה שהלחש שרוף וזה לא יפעל שוב. מישהו יצטרך לפס את זה קודם. מישהו... אתם יודעים את זה, מישהו מלכה את המקום. מה? סטייל גליף אוף וורדינג? זה לא בדיוק גליף אוף וורדינג. זה לחש אחר. טוב. מוזר, אני אף פעם לא ראיתי פולימורף. כולנו יחדיו. כן, כן. אני אף פעם לא ראיתי פולימורף לתוך... ליצור. זה מעניין. תמיד לביס. אנחנו סומכים עלייך שתצילי אותנו מכל המלכודות ולידי כוח... אז שיר חמודה, אל תרוצי קדימה, צריכה להיות בעשר פיט שלי כדי שאני אוכל לעזור לך. עכשיו, אני כן אגיד שזה מאוד דומה לגליף. זה אפקט מאוד דומה. אני לא יכול להשאיר את אברוס מאחורה, הוא פגיע. רקס שומר על אברוס מאחורה. כן, רקס... מאסף. טוב, אני מבין שאנחנו עכשיו ממש הולכים בתוך גוש אחת. כן. חייבים להיות עשר פיט מהפלדין. אין לנו אפשרות לנוע בבול. רק ברגע שהפלדין זז, כולנו זזים. אוקיי, כולם מחזיקים ככה ידיים. אנחנו, ערן, אנחנו זזים בפורמיישן, יש הגבלות לתוכנה. אתם באמת פה פשוט אומרים שאתם כל הזמן נשארים עשר פיט. מדסטיני? כן. בואו נגיד את זה ככה, אם נזרק פיירבול, כולנו ניפגע. ערן, אתה שומע את הפורמיישן? מקדימה זה רגנר ושיר, מאחורה זה דסטיני ואברוס למרכז, ומאחוריהם רקס. שנייה, אני אעשה שהאימפ... לא שאני תזיז את זה לכאן. תגיד שכאילו... האימפ will follow דסטיני, ואז דסטיני will follow... שיר? אז שיר, אברוס... I feel like Destiny is following you. אברוס will follow Destiny, and Rex will follow אברוס, ותקווה זה לא ישפור שום דבר. אוקיי. Okay.
אני מרגיש שכן, אבל יאללה. אוקיי. אז... מה אנחנו רואים כאן? זהו, תכנסים למסדרון, ומצד אחד שלו הוא פשוט ממשיך כמה מטרים ונסגר, מצד שני קצר יותר, ויש שם פסל על בסיס של בערך מטר. הדמות נראית מאוד שלדית, היא בגובה של בן אדם נורמלי, יש לה כנפיים של פרפר, יש לה שפיצים של עצם שיוצאים לה מהידיים ומהמרפקים, והיא מחזיקה מטה, גם מאבן, שמצביע על הרצפה לפניה. דיטקט מג'יק? כן, יש לך איזה פעיל. כן, אבל הוא מזכיר. הדיטקט מג'יק? לא, אני יודע, זהו. דיטקט מג'יק. אין לי רק לוודא את זה. קורס, it's magical, how can it not be? רגע, זה הקומה של אקטוריה, לא? יפ. כן, זה של אקטוריה. אמרתי שאני אמצא את זה בפתקים שלי. כן, אתה קולט הילה של קסם, אבל אתה לא... You can't pinpoint it. איזה סוג? איזה סוג? אתה לא חופשית להגיד לי איזה סוג. נכון זה נפלא שבכל הספרים של 5B כותב לך את הספל סקול של כל אפקט קסום? מה? בדיוק. טרנסמיוטיישן. אוקיי, אני רואה קסם טרנסמיוטיישן. אברוס, אתה רוצה, יש לך אידנטיפוי, נכון? כן. אני אגיד לך מה אני מציע, תגיד לי מה דעתך. תשתמש במטאטא כדי לא לדרוך על הרצפה לפני השלד, זה לעוף על עד הפסל ולהטיל עליו אידנטיפיי. מה, יש לי שאפקטים קסומים לא יהיו בהכרח בלים לרצפה? זה סיכון שאני חושש שנאלץ לקחת. או שנתקדם ככה שאני מתקדמת ודסטיני צעד מאחוריי ונוסע... אני יכול לנסות להטיל דיספל. אבל אולי אתה רוצה את הקסם הזה, אתה לא יודע מה זה, אתה צריך אידנטיפיי קודם, לא? באידנטיפיי שאתה צריך לגעת. נכון. זה מרגיש שזה באזור, זה לא פין פוינט לרצפה. השאלה היא באמת זה כזה חשוב, זה מלכודת בוודאות, אז למה אנחנו מבזבזים על זה משאבים? למה? כי ממלכדים בדרך כלל עוד דברים שעושים כיף למי שמצטקל על המלכודת, עוד דברים שיש מאחורי מוצר. רוצה לחפש פה או שאתה רוצה להחליש אותנו עד שנגיע אל הבוסים. החלטו שלך אברוס, אתה זה שרוצה לשוטט כאן בקומה הזאת? אני רוצה לשוטט פה, אבל אני גם יודע שיש פה וואחד אויבת שאנחנו נצטרך להתמודד איתה, לכן אני לא ממהר לשרוף את המשאבים, ואני אומר אולי שווה לנו למצוא את הבוסית, לדאוג שהקומה נקייה ואז לחקור את המקום הזה בטור. בסדר גמור. נראה לכם שככה נראית אקטוריה, כי גם ככה שאר התלמידים של אליסטר נראים מוזר? אני לא חושב שאפשר לדעת. רגע, האמת אני לא נתקלתי באף תלמיד של אליסטר, אין לי מושג. שירה אתה אותם, נכון? כן. שירה הייתה בדרום מקור. גלגל היסטוריה בחיסרון. שיר יש לה... שיר נלחמה במוירל ובבחור השני שכתוב לי את השם שלו. כן, אבל אתם ראית... אברוס נלחם גם לדעתי ב... כן, אברוס גם נראה לי היה שם, אבל זה יותר עניין של מי ראה את הציור. את הציור. אני גם ראיתי את הציור. כן, אז שניכם יכולים לגלגל היסטוריה בחיסרון. או אחד רגיל? לא. שיר יכול לגלגל בחיסרון? כן, 14. כן. בוא נראה, כי היא מאוד מתעניינת בזה, למרות שאין לה סיכוי. אבל היא מתעניינת. לא. קשה לדעת, זאת אומרת, זה הנחה סבירה שזאת אקטוריה, אבל זה שלד ואתם ראיתם תמונה של ה... in the heyday. אברוס, יש משהו כאן? קסום? כן. לא. אוקיי. אז מה זה? זה פסל או שזה מישהו שהפכו אותו לפסל? מה אני חושב? קשה, האמת,
האמת, אני אגיד לך, אני רגנר יבחן את הדבר הזה, אני צריך אבל אולי להתקרב לזה קצת, כי לראות את הפרטים. תבקש עזרה מדסטיני, אם אתה לא מרגיש יותר נוח לידה. כן, אולי שווה לך להיות ליד דסטיני. דסטיני ואתה, אני חושב שתוכלו להתגבר על הרבה דברים. דסטיני, איך העיניים שלך? אה? איך העיניים שלך? אתה בא בלקלוט דברים? די. השאלה היא כזאת, אברוס, אתה יצאת לדלג על זה, אז האם השאלה הזאת אולי נחכה איתה גם? אני בעד שנחקור את... אם אנחנו לא טיפה, אנחנו יודעים שתמיד יש איזה מישהו שמחליט שזה האזור שלו בכל קומה? אז ולא טיפלנו במי שהחליט שזה האזור שלו של הקומה הזאת, אז אני מעדיף כמה שפחות שניפגע ונסרוק חופים לפני שאנחנו מטפלים בו. כן, זה מה שאמרת קודם, אז בגלל זה שאלתי אם אתה מעדיף שנחקור עוד אחר כך. רגע, באיזה מסלול רקס סם הולך? יש עליה טונקס. מה זאת אומרת? מה כתבת, ארן? יש עליה טונקס. הוא לא אומר את זה? I walk my own path? כן, זה אני ניסיתי לשחרר את הפולווינג. אני מבין מה כתוב פה, מה חונקה. מה אומר המילים, יש פה משהו סודי. ערן, אפשר לחקור כאן את החדר הזה? לראות אם יש כאן משהו סודי? אין שם שום דבר מעניין. טוב, אין כאן כלום, אפשר להמשיך. Back to formation. אני לא יכול לזוז. אני צריך שדסטיני תזוז כי אני לא יכול לתרגל אותו כרגע. דסטיני זזה. עכשיו היא זזה ואני יכול לתרגל אותה כמו שצריך. אברוס, אתה יכול לזוז, הכל בראש שלך. כמו פאף אגן. עכשיו שיר לא יכול לזוז? עדיין לא יכול לזוז. איראן מזיז אותנו נראה לי, אז אל תגור. לא, אני לא. אני לא יכול לזוז. למה אתה לא יכול לזוז? It's freaking weird. רגנר בוחן את אברוס. אתה מרגיש את זה, והוא נותן לו איזה מכה ברגל עם הרוח אמר. תנסה לזוז עם החצים, כי כשזה לא עובד לי עם העכבר, זה עובד עם החצים. אוקיי, עובד. מעולה. כל מה שצריך זה מכה קטנה. רגנר, די. היי, אתה זה שנתקע באמצע ההליכה. טוב, בוא נמשיך. איי. וול אוף פורס! למה אתה לא זז, רגנר? אה? אלון, אלון, גלובל וורנביליטי, תהפוך אותו ל... איך קוראים לזה? המסטר אינבול, איך אומרים? איך אגב, לא הטלת אתמול את ה... זה. כן, זהו, אבל כבר עבר היום, נטיל את זה היום. מה? הוא רוצה שאני אציק לאל שלי כל יום עד שהוא יגלה לנו מה הוא רוצה. אוקיי. אלה, את מתקדמת? אלה, אני לא מצליחה להזיז את האימפ. גם סם לא מגיע. את לא מצליחה להזיז את זה. סם תן לו זמן, זה ערן שגם ככה צריך לסדר דברים. כן. סבבה. איך עכשיו? אוקיי, גוד. דסטיני, בואי. יש לנו עוד הרבה מה לראות. You call your destiny? I did. Destiny awaits. Wait, do you have ownership over destiny? Well... Oh my god, כמה בדיחות יכולות לקרות עם השם הזה. היי, מצאתי כאן גמד, שעולה באש. תמתין רגע לגמד. אני לא שיכולה לדבר איתם. כן, רגנר נכנס דרך דלת, ויש שם מה שנראה כמו עוד גמד מאותו סוג. החדר הזה מלא אבק, וגם יש לו תקרה כיפתית. ויש פה מה שנראה כמו 14 סרקופגים. עם איזשהו כיתוב דהוי עליהם. וזה מה שאתם רואים משם, וכשאתם מסתכלים על הדבר הזה, אז הוא מסתכל עליכם ובוחן אתכם. שיר? אתה יכול לדבר איתו? שיר, אופן סנטר. שלום. הוא פשוט ממשיך להסתכל עלייך. הוא אמור להבין אותה עם טונקס. אני מדבר עם טונקס. אין לי כוח לכתוב את כל השיחה בקשר. הוא לוקח הקשר טלפתי. אז הוא יכווץ את המצח שלו לכיוונך, אבל עדיין לא יגיד משהו. המקום הזה שלך?
כן, לא? לא שלך? אתה עובד בשביל אקטוריה במקרה? חברים, הוא לא מדבר איתי. תגידי לו פשוט ללכת מפה. אתה רוצה ללכת מפה פשוט? אנחנו לא נפגיד, אנחנו לא... אין לנו סיבה להיכנס לקרב. הוא הלך. והוא ימשיך להתקדם מסדרון, אלא אם כן מישהו יעשה משהו. נו. אולי הוא קורא לכל התקבורת, אבל אנחנו לא נעשה משהו. Detect Magic, Investigation, לחקור מקום משהו סודי פה, ואז... גם בחדר הזה אתה מקבל Transmutation. איפשהו בחדר, אתה לא מסוגל, you can't pinpoint it. יש כיתוב על המצבות? יש כיתוב בגמדית, אבל הוא דהוי מדי כדי שאפשר יהיה באמת לקרוא אותו. אתה מזהה את השאריות של, את החתיכות של אותיות. חברים, אני חושב שאנחנו לא אמורים להטריד את שנתם של מה שנמצא כאן בסרקופגים. זה... נמשיך הלאה? אוקיי, אני רק רוצה לחקור את החדר להם. משהו... אתה לא הולך לפתוח את זה, נכון? לא, אני לא אפתח, אני לא צריך לפתוח את זה, אני רוצה לבדוק אם פה עוד חדר סודי. גלגלי אינבסטיגיישן. אתה מודע לכך שזה יהיה מוטיב חוזר. כן. ומייק א לק רול. אני אתן לך... אני נותן לך גיידנס כרגיל. אם יש כאן דלתות סודיות, מי ייתן שמורדין יעזור לך למצוא אותן? אוו, דאם. פתחת את בטעות את הסרקופג שבו ישן ליץ' עכשיו? הוא מסתובב לו בחדר, ומסתכל מסביב, ואז אתם רואים אותו דורך על משהו, ו... תן לי וויזדום סייף. זה למה אנחנו רוצים... אנחנו נעים בפורמיישן. אני מניח שדסטיני קרובה אליי? כל עוד הם לא עושים את זה או אומרים את זה ספציפית, אני אניח שלא. גלגל קופסר. אוי לא. Not again. ארבע. מה זה ארבע? זה לא עוד פעם ג'לטינס קיוב? בואו נראה מה זה ארבע. כן, גלגל משוחר. גלגל משוחר. עוד פעם ארבע. רן, אני מרגיש כאילו זה כבר נבחר, זה נועד להיות. אני רק כאילו המבוך הגיע עם ונדטה להוכיח לנו שיש פה רק גליף אחד על כל המקום, אין שום סימבול אחר, כולם של פולימורף לקיוב. מי שמלכד את זה אוהב את ג'לטין. לא, תגיד גם משהו אחר, זה סתם יהיה מעבר. טוב. עוד פעם ארבע. תשע. תשע זה קלאסי. תשע זה קלאסי. מה זה קלאסי? אז בהבזק של ניצוצות, נעלם אברוס, מופיע אולבר. או. מתחת לשיר? לא, הוא נמצא פה. אוקיי. ו... אני רק אוודא שיש לו תמונה נורמלית, כי אני לא אוהב את התמונה הזאת. Owl bear. It's an owl bear of some sort. Yeah, some sort of owl bear. מצחיק אותי שהתמונה פשוט זה ראש ענק של ינשוף. לא, הנה, עכשיו זה בסדר. And then we do this. Do this. איזה יופי, שלוש אינישטיב ביתרון. למה הקורסר לא נפתחה לי בכלל? אני בכלל בקומבט מוד? זה גם רע, אתה צריך לפתוח ידנית. לרגע זה הראה לי את הגלגול של רגנר כאילו זה שלי. זה עשה לאג. אמרתי לא, איך גלגלתי שלוש? ביתרון. אני לא חושב שזה אפשרי. לא, זה אפשרי לי שלוש עם אחד טבעי. גלגלתי ביתרון פעמיים ארבע. כן, לא, יש לך מינוס... לא, אז פעמיים ארבע זה סביר. גנבת לי את הארבע. נכון. היינו יכולים באמצעות המזל של אלון להכריח אותו להפוך לקיוב. אבל לא. לא.
רגע, האולבר מתחיל? כן. אלון, יש לך. שיר versus the Owlbear, שיר יותר רגילה, זה נראה לי מחזיר לך חוויות מ... אני לא רואה שגלגלתם, למה לא אני לא רואה שגלגלתם? אה, גלגלנו. למה אני לא רואה... 19, 17, 12, 3. אוקיי, כן, אוקיי, אז אני רואה את זה. יפ, שיר, נראה לי זה מזכיר חוויות מהגלדיאטורים. אוקיי, זה... שיר נראה טייסט. שיר לוקס טייסט. זה נראה כמו איזה אגוז מקדמה כזה, קשה לפיצוח עם שריון אדמנטייט, כמו כל מי שנמצא מולך בערך. כולם קופסאות שריון. וואו. שילד. למה זה לא הקפיץ את האפשרות להשתמש בריאקשן? כי לא סימן. כי הוא לא סימן. בסדר, שילד. אני אוריד את ה... אני שם על עצמי את האפקט של שילד. כל בסדר, אלון. כולנו זוכרים לך את זה. קספל. סטייל רמה 1, 73. תור שיר. אין שילד. פליז מרדרים. אני אנסה לעשות את זה באקזקט צ'יינג'. ושיר... לא כמו שסם עשה. כן. עם קריטיקל שלך 1 HP. הנה, 2. ואתה רוצה להזיז אותו 10 פית אחורה? או שאני אקטיל את זה ואז אתה... 3. כן. נייס. שיר תתקדם לכאן ותטיל על עצמה קוויקן ארמור אוף אגתיס מרמה 5. אוקיי. אז why not? איפה זה? אני אטיל את הלחש, אני מתי מעביר את התור, זה רק לסדר מספרים. דסטיני, ציורתיים. אוקיי, טרגנטין אניוואן, גוד. פוגטיס, פילד אוף, אוויל פייט, הנה זה. רגע, אני צריכה טרגט מייסלף בשביל לופף? בשביל? לשים שילד אופייף, אני צריכה לתרגד את עצמי. כן. Do it first. ואם לא, כדאי לתת ביטחון. זה לא מתרגד אותי, זה פותח לחלון. לא משנה, פשוט תזרקי את הלחש לצ'אט, כאילו, ותזכרי שיש לך את זה. דרך אגב, אם את בצורת קסומה מצליחה לעשות לו בדיוק 6 נזק, תחכי עד שהוא יתקוף את שיר. אוקיי. אז הוא לא יאבד HP. זה צריך להיות קצת נזק עכשיו. לא, אם את מצליחה, מקסימום תורידי אותו לגמרי אם אפשר. הבנתי לעשות משהו אותו לגמרי. הוא עדיין לא בטווח שלי, אוקיי. קול. יום ריי אוף פרוסט. זה טקטיקות אוגן. אוו, זה מלא נזק. שלוש. אוף. מיסז. שים לב שזה... כן, האמת האפקט של... מייג' ארמור אמור עדיין לפעול, לא משנה, לא? כן, מייג' ארמור עדיין לפעול. כן, זה קורה. I'll bury מייג' ארמור. And that'll be it. אוקיי. וואו, זהו, אני כזה, למה יש לי AC כזה גבוה? לא, רגע, ה-AC שלי צריך להיות... 14, כזה. 14? I'll bury, יש לו גבוה בכללי. לא, ארן, ה-IC שתקחה עוד בייס, לא שווייס. לא ה-IC של אולבר? המייג' ארמור זה 14. והאולבר לבד? יש לי פשוט, רשום לי סטאפ אוף דיפנס והבריסר אוף דיפנס. אבל אין לי סטאפ אוף. אז ה-16 פוגע. 16 פוגע.
זהו, תוריד את האפקטים. הנורה שלי מעצבנת. אז אלון, תוריד 15 HP. קדימה, אלון. בוא נראה אם זה יעבוד. אלא, גם מה תגידי לו להוריד 15 HP? אז רקס מגיע לשם, רואה שהוא לא יכול להתקדם מעבר לדסטיני, אז הוא פשוט מכוון את היד שלו, יד עם המגן, לכיוון האולבר, ואתם רואים הבזק של אש. מטיל פיירבול? אקזקט דמג'. פיירבולט. אקזקט דמג', בן אדם. נייס. יפה. כל הכבוד, הוא לומד. זה דבר מדהים. כן. תשכח להחזיר לעצמך את האייטמים. טוב, אז יצאנו מאינישיטיב? כן. ממליאה? טוב. טוב, בוא נלך לראות מה זה הפסל הבא, אולי גם שם אברוס יזהה קסם? שור. ואני לא מצאתי שום משהו סודי בחדר, לא? אתה רק... אתה חיטטת בתוך הסרקופגים? לא. אז... הרגנר השגיח. לא מצאת משהו יוצא בחדר. ראיתי משהו קסום בסרקופגים? זה כנראה סבבה. מצד שני, אם היה בפנים משהו קסום, לא היית רואה את זה, כי זה פול קאבר. זה אבן די דקה יחסית. לא, זה לא אמור להיות כזה עבה. כאילו, זה גודל מסוים של אבן. לא עניין של פול קאבר, זה אבן, כמה גודל האבן. אוקיי, מה זה הפסל הזה? אוקיי, אתם עומדים שם בריחוק הבטוח של המסדרון, מסתכלים לתוך החדר, בקצה יש פסל שנראה בגודל בן אדם רגיל, הוא רק עומד על בסיס קטן של אבן. זה איזשהו בן אדם, כן, אתם כבר מזהים את הדמות של הלסטר, אותו סגנון. הוא מחזיק מטה מאבן בידיים שלו, שמכוון ישירות אליכם איפה שאתם עומדים, ויש לו מבט מטורף בעיניים. אוקיי. אברוס, משהו קסום? אני מניח. משהו קסום? לא, זה לא קסום. זה לא קסום, זה לא נראה קסום. אני לא יודע, אולי מישהו הטיל על זה ש... דסטני, בוא, הייתי אחריי. כן, אנחנו נכנסים לבפנים, כולנו יחד. כולנו זזים ביחד, ככה שדסטני תמיד נמצאת בטווח. כן, כן, דסטני. אני זפתד עד צד, אוקיי? אני לא מתקרב בלעדייך. אני יודעת שהמקום הזה מעניין ואתם רוצים לרוץ קדימה ולחקור, אבל אני לא יכולה לשמור עליכם ככה. ברור שכן. ברחוק? אה לא, פשוט תצעדי צעד צעד. כן, דסטיני, להיות לידך מרגיש טוב, אז תישארי קרוב. בטח, אני מפגינה את הביטחון סביבי. אתם רואים כשהולכים לישון דסטיני באמצע כולם במעגל כזה ככה? כזה סנגי גב כזה. ככה אנחנו ישנים. זה, הפסל הזה, ערן, אמרת לא נראה קסום? לא, הוא לא קסום. נראה לכם שיש מסביב לפסל איזשהו משהו סודי, כי זה פסל של אלסטר? אינבסטיגיישן, יש... גלגל אינבסטיגיישן? יאללה, עבור זה גם אתה, בוא נראה מי הוא האינבסטיגייטור היותר טוב. אני חושב שהעבור זה מנצח בזה. בוא נראה. אני לא יכול לדעת, כי אני לא רואה את הגלגולים. גם אני לא רואה את הגלגולים. נכון, אז אני רק אראה לך מה עבור זה גלגל. אוקיי. אתה יודע, תוצאה סבירה בשביל אברוס, אני לא מופתע. אתם מסתכלים מסביב, הקיר לא רק שהוא נראה מסוטט, בנוי, וגם כל המקום הזה נראה לא רק שבנו אותו, אלא גם השקיעו בבנייה שלו. זה לא כמו ה-obstacle course, זה פשוט מה שיש, בנו. יש פה ליטושים, יש פה עיצובים. ובאמת, ככל שאתה מסתכל יותר על הקירות פה, זה באמת נראה כאילו הקירות ספציפית עבים במיוחד. ואתה לא מוצא שום תוצדיות, אבל אתה כן, כשאתה מסתכל על הפסל, אתה קולט שמכל הגלימה מלאת עיניים של הלסטר, אחת מהעיניים היא כפתור. אוקיי, דסטיני, תישארי קרובה. חכה רגע, לפני שאתה עושה משהו. ערן, ההיסטוריקל נולדג' אומר לי משהו? לא. לא? אוקיי. פרס דה בטן!
is gonna push the button. אז אני, איך אתם מנהרים את זה? אני מתאר לעצמי שכזה, אברות כזה, אוקיי, וכולם כזה מתכוננים לאיזה lightning bolt או fireball או משהו כזה, או שמישהו יהפוך לעוד אולבר, ואתם שומעים כזה, טינג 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 טינג. אני מסתכל למטה. אתה מסתכל למטה ואתה רואה שאיפה שלא היה קדום קודם כלום, שני חתיכות מתכת שוכבות למרגלותיו של הלסטר על הדיסק שלו. אני מתם? אחת מהן הם... מג'יק? They are not magic. כל אחת מהן בערך בכזה אורך, עשוי ממתכת אפרפרה דמוית כסף, וזה שטוח. אחד מהם נראה כמו F, כמו האות F, והשני נראה כמו האות V עם לולאה בתחתית של ה-V. זה נראה כמו כאילו מפתחות. אפשר רגע להסתכל? עבר עושה? כן, אתה יכול להסתכל. אוקיי, אני בוחן אותם, האם אני מזהה מאיזה חומר הם בנויות? גלגל סמיתוז עם אינטליג'נס. שור. רגע אחד. בגלל שאין לי את זה עדיין מוכן כאן בסקילס, הם הרען. אז אני אכין את זה. לא שחקת את המודל של האקסטר סקילס? לא. אז 1d20, אני אזכיר לך. פלוס 9. למה זה פלוס 9? כי שמרתי את ההדבנד אוף אינטליג'נס שאתם רוצים שאני אזנח. 23. זה מית'רל. Oh. אתה יודע, ולמי שצריך לזכור את מה זה מית'רל, זה, זה מתכת מיוחדת שהאלפים מתמחים בלעבוד איתה, שהיא באמת מאוד מזכירה, מזכירה איפשהו בין כסף לזהב לבן, ומה שמיוחד בזה שהיא עמידה... היא קלה. זהו, היא עמידה כמו אם לא יותר מפלדה, ושוקלת בחסירית. אוקיי. אני אשתף את המידע הזה. מצאת אבן קטנה של זה? כן, ככה זה נראה, זה אברוס מצא. אני רק אומר לכם מה זה עשוי. זה מתכת מאוד יקרה. יכול לעבוד איתה? אברוס, שני הדברים האלה של המתכת הם עשויים ממיטריל. זה מאוד קטן בשביל להכין ממנו משהו, נראה שיש לזה... מית'רל זה מסיימן דה סוסרר, פה יש מית'רל. מית'רל, מית'רל, מוס'רל, it's all the same. מות'מה. מות'מה. לא ציפיתי שגמד יגיד את זה, אבל בסדר. גמד פורג'ר. אנחנו מבטאים את זה אחרת אצלנו. יש לנו מבטא גמדי. אתם מבטאים את זה לא נכון, אוקיי, מעניין, גם שגמדים מבטאים דברים... אברוס, בונישמנט. לא יודע של הגמדים ידיך. וואל, היה נחמד להסתובב עם אברוס, הוא עכשיו חוזר הביתה. לא יודע של הגמדים ידיך לנכונה. עולה רמה, לומד פליין שיפט, חוזר לפה. אני אחרי לך מה זה. לומד פליין שיפט, מטיל פליין שיפט, נוחת ב... לא יודע, במונס... בלאבה. מונסי או משהו. או בצ'ולט. זה נראה כאילו הדברים האלה אמורים להתאים אחד לשני. גם טלפורט וגם פליין שיפט, ככה אני לא משנה איפה אני אגיע לפה. לא, הם לא נראים ככה מתאימים, זאת אומרת, אחד באמת נראה כמו F, השני נראה כמו V, זה כזה... אוקיי. טוב, אוקיי. יש לי כאילו מפתחות. יפה. תביא לי את זה, אני אחזיק. אולי במיקום הזה, בצד השני של המבנה, יש עוד פסל של אלסטרים קוראים להכניס את זה. יכול להיות, בואו נמשיך ונראה, אולי נמצא איפשהו, איפה צריך לשים את זה. ממשיכים להתקדם בפורמיישן לכיוון. כן, אז רסטני, רגע, אני רוצה שפשוט בשביל הנוחות, הוא יעקב אחרי שיר. טוב, דסטני, כולנו אחרייך. כן, או שאת אחרינו או מצד. אנחנו כולנו כך שהיא בינינו. כן. כולנו 10 פיט מיך. כן, הוא המשיך, הוא כבר לא פה. רגע, יש כאן דלתות, בואו פשוט... בואו נבדוק כאן את הדלתות. כן. עדיין, כשעבדתי על הפאזלי, עדיין שמתי את הנוטס בתוך החדרים, וזה מאוד לא נוח.
כן, אמרנו נצמדים לשמאל, אז חייבים לפתוח. קדם את הרן של העבר. או, תראו, מצאתי נייטיב הופ גובלין. יש פה נייטיב הופ גובלין? כן, מישהו איבד הופ גובלין. מישהו איבד הופ גובלין. לא, אני לא יודע מה אתה מדבר. אוקיי, לא משנה, חשבתי לרגע שראיתי אותו. כנראה צללית. החדר הזה... החדר הזה נראה די ריק ופשוט, ולמה אתה בפרוז? אוקיי. דסטיני, את בא? דסטיני, איפה? דסטיני! אני כבודה שהייתי. איראן, איפה יותר חכם להצמיד את סמי אברוס, כי סמו מאסף אצלנו, לא? אוקיי, נצמיד אותו לאברוס. יאללה. אני לא רואה את דס. אה, הנה, יש כאן... בא לך שאני אקרא לך דס? איזה... דס. אז אני קורא אותך אב. אב. הלו, חבר. שנייה. ני. עוד פעם. אחד. ני. ופולו. תנקי. כן, מה הוא עושה? יש פה חדר קטן עם סרקופג פתוח, די הרבה אבק וקורי עכביש, ויש פה עוד כזה יצור, נראה שהוא מחטט לו בתוך הסרקופג כשאתם נכנסים, והוא טוב לכיוונכם, לא יודעת מה אתם עושים. ערן, הסרקופג הזה נראה שיש שם גופה? כן. זאת אומרת, גופה זה, זה מאוד נחמד להגיד, זה יותר שלד. שלד. שלד מתפורר. אתה מחלל כאן את המקום. הוא לא מבין אותך. אה, אוקיי, אני חושב שהוא יבין משהו אחר. מה אתה רוצה לעשות? תכין אותנו. אני חושב שאני אצא אליו איזשהו told the dead או משהו. גגלו זמן. שור. טוב. תזהיר את חבריך לפני שאתה מתחיל קרב שם. כן. רגע נראה כאן שמישהו מחלל את ה... שלוש שלם בגלגול אינישיטיב. שלוש טבעי. רק אני צריך לזכור איך הדבר הזה עובד, בלה בלה בלה, אוקיי, וזה, אוקיי, included. Everything is included, ייי! וואו! היא משחק אחרי דסני, אם היא רוצה. ונראה לי שזה הולך להיות הטרנד מעכשיו, שאנחנו מהמרים אם דסני עובר, אז התחילו. כן. אני... כן, ברגע שאתה... תכלס מה שקורה פה זה שרגנר התרונות מתחיל לצבור את האנרגיה הנקרוטית בשביל להטיל על הלחש, והוא כזה שולף את הפטיש שלו שעולה באש, אבל את מגיבה קודם. אני אשמור את האקשן שלי. אני אעשה ריי אוף פרוסט, ריי התור שלי. מה? שוב, ריי אוף פרוסט מה? אחרי שרגנר תוקף, נתת לו. אוקיי. We can do that. נניח שנעביר? אוקיי. לא, אברוס. זה נראה שוב. זה אברוס. אה, נכון. למה זה עבר? זה רד שזה עבר אליי משום מה. נלחץ פעמיים. זה נראה קצת מוזר. Let's go. כן. כן, מה אתה עושה? פשוט... Told the dead. על... שיר. על שיר? לא. על שיר? היה אמור להיות מכוון רק עליו. רגע... Told the dead. נחמד. לא נורא, זה גלגול טוב יותר. הוא נכשל וחוטף 16 נקרוטיק. הכנתי אותו בשבילך רגע. או, מעולה. מה? למה אני קיבלתי? ערן? רגע, אברוס הטיל, זה נכשל, 16, ואז שיר נכשלה וחטפה נזק. אני מחזיר לי את הטמפ אייג' החזרת, סבבה.
תפסיקו להטיע עליי נחשים. אתם לא סקרול. אני רואה שהתור עדיין אצל אברוס. כן, אם אברוס סיים הוא יכול להעביר. אה? I will tell him myself. Tell him a second time. I will. אוי, הוא נכשל וזה לא היה נעים. אז עכשיו מגיע הרי הפרוסט אני מניח? פרוסטים! גטו. אני חושב שירפי הוא לא סיימת המשפט. תגיד לפני שאתה מתחיל, קרב. What? That's a very big miss. אז הוא רץ קדימה. רגע, האפקט הזה קורה רק במיילי, נכון? כן, זה קורה רק במיילי. קורה רק במעניין, אוקיי. הוא בא ומניף על רגנר את הפטיש שלו. ומחתיק. כן, בואו, אני פשוט עודף את זה ככה עם המגן. Is that all you got? I guess so, yeah. Okay, not good enough. באמת צריך להזהיר אותנו לפני כשאתה מתחיל קרב רגנר, אשר הוא מצביע את החרב לכיוון היצור הכמעט מת. יצור מת. ברגע שאני רואה דבר כזה, לפני שאני חושב, אני קודם כל מגיב. אז, אני חושב על זה שגם... רגלר, עשינו את פסטיקה עם אברוס ועל מתים שלפחות יודע לנו. אני לא... אלא, קחי השראה for the excellent put down על רגלר. פספסתי את הput down הזה. מה? שהוא לא לוחם כל כך לחץ עכשיו מהרוס. מישהו לא אמר שכשהוא רואה דבר כזה הוא מיד מגיב, ואז אלה אמרה שאם הוא עושה את זה הוא כנראה לא לוחם כל כך טוב. אני לוחם מצוין לדיעתך, אבל אני קודם כל כהן, ויש לי עקרונות שכנראה בחיים לא תביני. אבל רגנר, אנחנו עושים את אותה שיחה עם אברוס ונקרומנצרים שלפחות יודיע לנו. יש את חוק השלוש שניות, יש לי שלוש שניות להודיע לכם לפני שאני מוצץ אותך. עכשיו בוא נראה מה הוא ניסה לשדוד פה. בקבר, בלי לגעת. אז מה שאני רוצה לעשות זה לקחת את זה, ואז אני אגיד שאתם מסתכלים שם בפנים ויש שם שאריות, כמה עצמות שעוד לא התפוררו של... לא צריך להפסיק להפיק אור, תודה. כמה שאריות שעוד לא התפוררו של גמד, ויש כתובת בגמדית קצת דהויה אבל עדיין איכשהו קריאה על צד הסרקופג. רגנר! Those hast found the final resting place of Herlsond Darkshine. ארכיטקט, בונה מלכודות ושוטה אלים משובחים. בואו... אתם עוזרים לי להחזיר את המכסה למקומו? כמה זה כבד? שיר עושה שריר ואתה לא רואה כלום, בטח אני אעזור לך. שור, סם. זהו, אז אתה עושה את זה, סם מסתכל מאחוריכם ככה, רק מסתכל, אתם כולכם עובדים בבוטה מידה מהר בשבילו. זה לא קומפיוט. רגע, לא, זה קומפיוט, פשוט קומפיוט slower than you. הוא גדול, הוא לא כך מהיר. הוא Windows 95. הוא גדול, לא כך מהיר. אז רגנר ניגש לך להרים את המכסה, מישהו יכול לעזור לי עם זה, ואז כזה סם, שינק, וופ, פונק, מניח את זה חזרה למקום. כן, אני רואה את זה כזה כשסם מתחיל להרים, הוא מרים כזה את רגנר כזה גם מת... לא, אם כבר אז כזה כשהוא מרים, אז ככה, רגנר נתלה, זה כזה... קצת כבד מדי, אתה יכול... שור, רוגזב. רגנר, השם מתאים למשפחות של מלר? או שזה בכלל שם דורגרדי במקרה? איזה סוג המתאים זה? האם אני יודע משהו על משפחת דארקשיין? אני לא חושב שזה מספיק קשר בשביל לדעת משהו על זה. לא למיטב ידיעתי, אבל יש הרבה שושלות. משפחות הגמדים, קשה לעקוב אחרי כולם, צריך להתייעץ עם גמד היסטוריון מומחה. כל זאת על פי העצמות אם זה דרוגה, איך אתם אומרים את השמות שלהם? דרוגרד. דרוגרד. אלו גמדים רגילים?
זה לא של ערן, אני יודע אם דראוגר בכלל בונים קברים לאנשים שלהם, כי הם לא נראה לי מאוד מתורבתים. כן, אני אפילו אגיד שבתור גמד אתה יודע שכל כל הסיפורים על זה שדראוגרים הם פשוט סוג של חיה בצורת גמד, אנשים לא מתורבתים, פרימיטיביים וכל זה, זה פשוט לא נכון. הם באותה רמה של... הם באותה רמה פחות או כמעט כל דבר עם גמדים, פשוט אין להם... חסר להם, אתה יודע שחסר להם משהו, אין להם את הניצוץ, יש להם, הם סוג של... כל אחד מהם הוא סוג של בן אדם כבוי. אוקיי, האם לפי עצמות אפשרי בכלל לזהות דראוגר מגמד? לא. כן, אוקיי, זה מה שחשבתי. אוקיי, אי אפשר כל כך להבחין, המבנה עצמו הוא מבנה די זה. בכל מקרה, בואו... סליחה, עוד משהו. אתה גם יודע שהסיבה למה גמדים כל כך מתאהבים דראוגר וכל כך שונאים אותם, זה כי אין להם באמת את הניצוץ יצירה. בעוד כמעט כל גמד מצפים ממנו שיוסיף משהו חדש שלא היה בעולם קודם, הדרוגרים פשוט לא מסוגלים לעשות את זה. אבל הם גם מרושעים בפני עצמם, לא? זה לא שסתם אין להם ניסיון, אבל חוץ מזה הם חיים בסבבה עם כולם, הם בצורים מרושעים. זהו, מרושעים זה מאוד קלישאתי. כמובן שיש כאלו תחת השפעת איליסידים, תחת השפעת לולס או דברים כאלו, שכן, שם תהיה להיות פשוט downright evil. אבל זה לא כזה פשוט. אבל הם יצורים שיש עוד תוקפים כשהם רואים אותך, אני חושב, לא? לא. שאתה רוצה יש שלא. אז רגנר, אולי מחר, אם נהיה פה באזור, תוכל לנסות לדבר עם המתים, איך שזה לא פועל? אתה רוצה לדעת בכלל? אפשר, השאלה היא מה אנחנו רוצים להשיג. אתה יכול לראות שלדבר הזה פה אין מספיק בשביל speak with dead. אוקיי, הדבר הזה הוא... מת מדי. כן. כן. טוב, לא נורא. יש כאן עוד משהו בחדר? דברים סודיים? לא, אני רוצה לעבור דברים, חדר סודי. לא. לא? יפה. אוקיי, אז ממשיכים. רק שיש כישלון אוטומטי לדברים כאלה. כן. כישלון. רק ככה אתה בא ומתחיל לחפש שעתיים. But there has to be something. אני בטוח שהכיסא הזה חשוד. רגע, רגע, דסטיני באמצע. כן, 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 אני רואה, אנחנו כולנו מחכים. לא פותחים דלתות הרווח בלי אישור של דסטיני ואיפ. טוב, יאללה, צעד צעד. אנחנו נכנסים יחדיו. חד. כן, what you see is what you get. אין פה יותר מדי דברים מעניינים. נראה חלל נטוש. למה אתם יכולים לראות פה כל מיני מקלות ומשטחים על הרצפה שהם פשוט פלקטים, חתיכות עץ, לא משהו... איפה הביאו לפה עץ? טוב, אני אחלה דלת הבא. מפתיע שהמקום הזה נטוש. הוא לא, הוא היה פה צבא. היה צבא, איפה כל הדברים שלהם, ראיתי, משהו, הוא לא ברחוב. אולי גם מדעי האש קשורים לענקי האש שהיו פה, שהמלכה שלהם גם פה, ואמרו שהיא תכעס. רגנר, תצמד לצד שלך, זה הצד של שיר, הצד השמאלי. פיין, אני בצד הימני. אתה ימני רגנר? אני כן. זה הצד של הרגנר. הצד של הרגנר. נכון. יש כאן משהו, עצרו. כן, יש פה מיכל דלק. רגע, אני לא הצלחתי לזוז. רגע, זה טנקר ענק. אני עשר פיט ממנה, אנחנו מדגישים את זה, רד. לא יכולתי להציל אותו. לרן יש את הטריגר פינגר, ברגע שאנחנו מסיים מורידים את היד מהעכבר לפני שאנחנו משחררים את המכה שהוא ישר עושה.
ברגע שאתם רואים משהו מעניין, אז אני עוצר, ואם במקרה התעסקתי עם משהו בצד, כי שכחתי לתת שם למשהו, אז ברגע שאתם אומרים לי, היי, יש פה משהו מעניין, אני עושה פאז. אנחנו מדברים על זה שיש פה טנקר ענק על... כן, יש כאן חבית. יש פה משהו שנראה כמו... דבר ראשון, יש פסל בפינה הימנית הקרובה ובפינה השמאלית הרחוקה. שניהם נראים כמו גמדים. עומדים על בלוקים של אבן, הפסל הקרוב יותר חסר לו ראש, הוא שם על הרצפה, אני חושב שאתם יכולים לראות אותו, והצפוני מראה, נראה כמו גמדה שמחזיקה טנקרד מאבן וקו גבוה מעל הראש שלה, למה הם לא כותבים את זה ביחד, בדרומי יש, הוא מחזיק כאלו מלחציים כדי כנראה לעבוד עם גריל. במרכז יש שולחן מאבן שעליו נראה כמו באמת מיכל מתכת גדול שכנראה נפל עליו מאיפשהו כי חלק מהשולחן שבור וזהו. תגידו, okay. יכול להיות שהאות F זה הידית של טנקרד והאות V זה חלק ממלחציים? לא בטוח. אני מסתכל למעלה, מאיפה הדבר הזה היה יכול ליפול עליו? יש מה שנראה כמו... כן, יש... נו. קטעים, שכחתי מי. מדפים? לא מדפים. שרשראות מתכת, שרשראות מתכת לא יודעת מה תקרא, זאת אומרת שהם נקראו. אוקיי, ויש שם עוד דברים למעלה? לא. אוקיי. אלון, אנחנו לא... אברוס, קסם? לא היה פה קסם? לא, אין פה קסם. אוקיי. בוא נחקור מקרוב יותר את הפסלים. שור. אברוס, תחקור את הפסלים, אתה רוצה גיידן? אתה רוצה שאני אעזור לך? אברוס. כן. מה, רגע? אינבסטיגיישן? אוקיי, אינבסטיגיישן על הפסל, אז חכה רגע, קודם כל גיידנס, ועכשיו גם אני אעזור לך, אז רגע, בעצם אני לא יכול לעזור לך בגיידנס בו זמנית. נכון? טוב, יש לי יתרון באופן. מעולה. בעיקרון כן, זה שתי פעולות שונות שלא מושסות אחת השנייה. כן, אבל אחד זה אקשן שהולך לשש שניות, והשני זה עוד אקשן, אז כאילו יש לעשות שניים באותו. והשני זה אקשן שמחזיק דקה. זהו, תפתח רגע את גיידנס, תקרא אותי שוב בהתחלה ועד הסוף. צודק. זה שש שניות. אוקיי. לא נראה שיש משהו מיוחד בפסלים, פשוט גושי אבן, כנראה שהמקום הזה היה איזושהי מסבעה או מקום שתייה. הפסלים פה בהתאם, זה כנראה איזשהו מקום לחגיגה. אין שום דבר מיוחד בהם, אבל כשאתה בוחן את שניהם מקרוב אתה רואה שבצפוני בתוך הכוס שהיא מחזיקה יש עוד חתיכת מיתרל. וכשאתה שולף את זה זה נראה כמו H, lower case. אני רוצה לראות מה יש בחבית הענקית, בטנקרד הענקי שהתרסק מהתקרה ושהיא מנסה לספול את אוכל לראות אם יש חבית. הוא ריק, מה שהיה בו, הוא ריק, הוא קצת דביק. מה שהיה בו בפנים כנראה התנדף, התייבש מזמן. אבל הוא בערך בגודל מספיק לארבעה אנשים להצטופף בפנים אם אתם רוצים. ויש בו אחלה תעודה. סם, אתה יכול להזיז את הטנקרד מהשולחן? הוא ניגש לזה, ו... לאיזה כיוון? לכאן. אז הוא נעמד פה ומנסה לדחוף את זה, ואתה רואה שהוא מתאמץ וזה קשה, הדבר הזה כבד. אני אלך ואעזור לו. אני אתאפס עליו ואני אעזור לדחוף את זה. כאילו, הידיים שלי יהיו על הטנקרד, הרגליים שלי על הכתפיים שלו, ואז כזה כשאני בינו לבין הטנקרד אני עוזר לדחוף את זה. תשאיר לעמוד בינו לבין הקיר ותמתח ככה עם כל הגוף ותשלח מייג'נד לעזור לדחוף. הוא לא אומר שום דבר, הוא פשוט ככה מסתכל עליך כשאתה עושה זה וכזה כשאתה מנסה ככה לדחוף מבינו את המיכל כזה מסתכל עליך. You know that's not helping, right? חכה רגע.
הוא ניגש לפה למטה ופשוט מניח יד על דסטיני וכזה מזיז אותה הצידה. אם היא לא מתנגדת. ואז הוא הולך לפה ופשוט תופס באזור הידית של המיכל הזה ומגלגל אותו לרצפה. אוקיי, נחשף משהו שהיה על השולחן? לא, פשוט חצי שני של השולחן שנראה שבור לגמרי. הבנתי, אין איזה שהוא כתב או משהו שם מתחתיו. יש שולחן שבור. סבבה. שולחן שבור. מנדינג. עזוב אותנו משעות של מנדינג. כמה זמן ייקח לעשות מנדינג לזה? דקה, ודקה זה לסדק אחד. כן, זה כנראה ככה איזה שעה או משהו לעשות לזה עם מנדינג. אוקיי, נו. אוקיי. עבור עושה משהו על הפסל השני? אלון? מיקרופון. לא היה כלום. אוקיי, בואו נמשיך. Back to formation. Destiny! Destiny formation. זהו, עכשיו כולנו מסתובבים את היד ביד. זה מה שקורה כשיוצרים פלדין. People love their paladins. כן. Indeed. Everyone love the paladins. היא תגיע כבר לרמה 18 ואז יש 30. לא, לא, לקניה. נצמדים לימין. אמרנו לשמאל, איך לימין? שיר, אמרנו נצמדים לימין, את אמרת את זה. אחר, סתכל על המפה, רק שמאל הזה. היא עברה שמאלה. אין את הולכת. שמאל? טוב. אני בחרתי שמאל כי זה נשמע לי כיוון יפה. וזה מה שהחלטנו לעשות. כיוון יפה. כיוון יפה. כיוון יפה. אוקיי. נראה לי מצאנו את הרוסית שלהם. כן. אז, כמה דברים מעניינים יש פה. לא הרגנו מישהו שלהם, היא לא יודעת את זה, הכל טוב. הרוסית כעסה מאוד כי חיסנו לה את ענקי האש. ואת ההובגובלים. הם היו הכבשן שלה. למרות שיש כאן לבה. אתם נכנסים להיכל יחסית גדול וארוך. ישר מולכם יש פיר של 10 פיט על 10 פיט, חור ברצפה, שאני חושב שאתם יכולים לראות חתיכות מתכת בפנים. ולא רק שיש פתח מיד צפונה ממכם, אתם יכולים גם לשים לב שיש עוד שניים מהם בהמשך. ומכל אחד מהם יש אימות של אור, ואתם יכולים לראות משם את הענק אש שעובד על ה-Boundary 3, שכחתי איך קוראים לזה. מה הפאסיב סטלט של כולם? לא אמרתם קושס מוד, אז אני אשתמש בפאסיב. לא נורא. מצחקת אותי. 14? 7. ולרגנר יש, אלה כן יש לו פרופישנסי, זה יש לו מינוס 1 פחות 5, שזה 9, אמור להיות לו 4. פאסיב סטלף. אתה מוריד 5 כי יש לך חיסרון. 10 ועוד המודיפייר פחות 5 כי יש לך חיסרון מהשלום. אני לא מתייחס ל-3 בתור חיסרון או יתרון? שלוש אתה רוצה? אני חושב ש3 יותר הגיוני, כן. שלוש. אז לשיר יש 9. לשיר יש 9, לרגנר יש... 5. לא? 4? יש 15. זה בסדר, בואו נגיד שאנחנו לא סטלפי. אוקיי. מכיוון שהפאסיב פרספשן שלהם... טוב, קבוצה. זה 14. ואני אשתמש בתור קבוצה באמצעי או בגבוה מביניהם, אז 14-14. אז זה סוג של אתם פותחים את הדלת בזהירות ואז אתם רואים את זה וכולם עוצרים את הנשימה ונראה שהוא לא שם לב. רגע, נכון, שכחתי את ההלהאונד. את זה שמביט לכיווננו ושאין סיכוי שהוא לא רואה אותנו. כן, אז יש שם את זה, שכחתי, יש את הענק שעובד על הפור, שאתם רואים אותו ככה טינג טינג, מדי פעם ככה תובל את הדבר של מה שהוא לא עובד עליו בתוך הבריכה הקטנה לידו. ואגב, יש שם
פשוט חום אדיר מהמקום הזה. לא נראה של הענק או להלהאונד אכפת, אבל אתם כבר יכולים, כבר מכאן זה מרגיש כמו לעמוד ליד מדורה. או, נחמד כאן. אבל כן, יש שם הלהאונד שיושב שם ליד הבעלים שלו כנראה, פשוט ככה שוכב, וכשאתם פותחים את הדלת ומסתכלים, אז אתם קולטים את כל זה, ואז ההלהאונד כזה, ואני חושב שזה זמן טוב לעצור. טוב, אני אהיה מוכן לשבור את המקום הזה. כמה מהר שהיא יכולה לשלוח מייג' הנד עם פיסת בשר להלהאונד? כמה מהר שהיא תגלגל את האינישטיב? כנראה שכן, כן. כן, כן, התשובה היא תמיד כן. אוקיי, אז אני רק... התשובה היא תמיד כן, עד שאנחנו באים להרוג את השבלב הזה, המתכן שלו. אין הצלחה או כישרון, יש כן או לא? אמרת אין הצלחה או כישרון? או כישרון, כן, גם אין הצלחה או כישרון. אין הצלחה, אין כישרון, ככה זה עובד ביחד. אין הצלחה או כישרון, שני הדברים. אוקיי, אני כן מרגיש יותר טוב מאיך שהתחלנו, אבל אני חושב שהגיע הזמן ללכת לנוח. סבבה. You don't have to go home, but you can't stay here. Aren't we all home? Probably, אני בעיר, אני לא יודע על מה אתה מדבר. כן, אני נסעתי להוואי, אני שם... אני על יאכטה בהוואי. אני במקביל בעבודה מאבטחת איפשהו. זה סייבר סקיורטי. לא, זה לא סייבר סקיורטי, זה לצפות במצלמות אבטחה. רגע, כתוב פה... Bug Hunt, All Systems Operational, יש שם את החזיר הזה. את מערכת חברה על החזיר שיושב שם. לא, אתה לא מבין, זה הקורפר שלה שיושב מאחוריה, יש שני סטאפ מסכים. לסטודנטים אין זמן לעבוד, ללמוד, אז אני עושה דברים במקביל. משחקת ועובדת. אני עבדתי ולמדתי. anyway, אני אקח רגע 10 שניות לעשות אוטרו, ואז נמשיך. אוקיי. לילה טוב. לילה טוב.